פתיח. יאללה מוטי. ברוכים הבאים לטועים ומתאים, הפודקאסט שכמו מיכל הקטנה הולך ומדרדר. אני מוטי אהרונוביץ', זה סתיו פרחי, פתיח ומתחילים. היידה. סתיו! מודקה. מה קורה אחינו? איך אתה כפרה, הכל טוב? כפרה עליך, אני בסדר, אתה זה שעבר עליך שבוע, תמיד עבר עליך שבוע, אבל כאילו, לא, אני בסדר, אני באנרגיה כי זה פודקאסט, אבל אני עדיין בלואו אנרג'י כזה, אבל ככה אני עייף. חורף. אני חורף, ואני עייף, וילדים, והופעות, מה? אני אומר לך, בגלל שאין שמש, אני עצוב, אני עודף עצוב. נכון? אתה מכיר את זה? אני לא יכול, לכן אני משתגע. יש אנשים שפורחים בחורף. כי הם תמיד בדיכאון, ואז בחורף הם כזה, יש כולם עצובים חוץ שרת רבים, חצי נחמה, אתה יודע, כיף להם. מי שמכם אנשים ששמחים בחורף? זבל, שותים שוקו חם ואין לכם חברה. מה? אם אתם שומעים אותנו עכשיו ואתם שמחים בחורף, תכתבו לנו למה אתם שמחים בחורף. וואי, אני חייב לדעת סיבות. אני עצוב בחורף, אני רואה גשם, אני לא יכול לעשות כלום. אני בן אדם שמזיע, שתבין, ואני אוהב את הקיץ. כן. אני חם לי ברמות בכל מצב נתון, ואני אוהב את הקיץ. כפרה עליך, אנחנו נמצאים עכשיו אנחנו נמצאים יום או יומיים לאחר ההופעה שלך בפאצ'ו. כן, היה לי הופעה מלאה, סולד אאוט. בוא, מי זה? סולד אאוט. דבר אליי, איך היה? היה מטורף, אבל פשוט אני הייתי בלא בטוב. הייתי חולה, אחי, גמור, ליפססתי, הגרון שלי כאב, נתפס לי הגרון, אחי. באמצע ההופעה, פתאום נתפס לי הגרון, אחי. והקהל לא יודע אם הוא שם לב, כאילו, בגלל שהבעיה שלי שאני לא יודע להחביא, אני בן אדם שמדבר על הכל, ואז כאילו עליתי על הבמה, אני אומר לך, שלשלתי למעלה את החיים שלי, כולי חולמת, ירדתי, משפט ראשון שלי, איך שלשלתי עכשיו? תודה על הפרטים, סתיו, אני בטוח שהקהל שלנו שמח לשמוע. הקהל שלי כזה, יכל לא לשמוע איזה, תבין, אני כזה מסתכל על הקהל כזה בעיניים, כזה, איזה רע אני מרגיש. וואו, אחי. כי אני לא יכול, אחי, חורף, כולם חולים, מדביקים אותך אפצ'י אחד, אחי, יש לי אחיינית בבית, היא הולכת לגן, אחי, חוזרת עם איידס. אז לא יודע, אני בזמן האחרון גרוע. זה השפיע לי על ההופעה, אחי, הפססתי מלא, הייתי אבוד. כאילו היה הופעה טובה, הקהל נהנה, שזה הכי מטורף. תבינו כמה סטנדאפיסט הוא כאילו בראש שלו, בוא היה גרוע, לא טוב, וזה, אחי, הקהל מצטלם איתי, מרים אותי באוויר. איזה מישהו, אחי, אני כולי מזיע, אותי לא שומע, תרחק, אני קצת חולה, אני מזיע, הוא אמר לי, אני לא ניגע, ליקק לי את הראש, אחי. אני הייתי בשוק. ליקק לך את הראש? בתמונה, רואים אותו, אחי, מצלמים אותנו, אותי ואותו, אמרתי לו, שומע, אני קצת חולה, תזהר. אחי, הביא לי לק בראש. אוקיי, אולי הוא חשב שאתה מגנום. סטרייט עם חברה, אחי, ליקק לי את הראש. סטרייט. לא יודע, אולי זה היה הומואי, לא יודע. לא, סתם, אוקיי, תשמע, אני חושב שההופעה שנגמרה בזה שקהל מלקק לך את הראש, היא לא יכולה להיות גרועה. היא הופעה טובה, בגלל זה אני אמרתי את זה, כאילו שתבין איזה, כאילו איך הקהל עף באוויר ואני על הבמה, לא טוב לי, קיצר אחי, לא יודע, הופעות בחורף, כאילו זו התקופה הכי טובה לסטנדאפ מבחינת כרטיסים. ככה אומרים, אחי, הכי גרועה שלנו מבחינת בריאות. אם זה נכון או לא, אני לא יודע, יש לי עכשיו הופעה ב-31 לחודש בגני תקווה, 31 לדצמבר, מוטי בגני תקווה, עוד לא התחלתי לפרסם את זה טוב, עוד לא נמכרו כרטיסים בכלל, כי אני לא, נמכרו כמה, אבל לא... סתם אוהב להגזים. אבל בוא נראה מה יהיה, אני אף פעם לא מבין את זה, אני אף פעם לא מבין את הקטע הזה של כרטיסים, כאילו יש סטנדאפיסטים לא נזכיר שמות, בלי שום סיבה, סולד אאוט חודשים, ואין להם כלום, כאילו שיכול לצבור עניין, ויש סטנדאפיסטים שגם לא חושב שמות, מדהימים. עובדים, רשת, המייט, מתפוצצים. וטובים, באמת, אחי, מביאים משהו שונה, משהו מגניב, משהו... שבוע דיברתי על זה עם חבר, שכאילו... ואתה רואה, ובהופעות, אחי, כאילו, קהל, כן, אולי נגיע, אולי לא נגיע, כאילו... מה? איך הופכים חשיפה וקהל שאוהב אותך לקהל משלם על כרטיס? לקהל שבא להופעות. אחי, אני לא סובל את אלה, אבל אתה אומר, אחי, תארגן לנו חינם אם נפרגן לך. תמות יא... לא, חינם זה לא לפרגן לאף אחד. בן אדם שבא בחינם לא יענה בהופעה. הוא לא יענה, וגם יש בזה משהו מאוד מעליב, שאתה רואה בן אדם עושה את האומנות שלו, את העבודה שלו, ואתה אומר לו, תשמע, תביא לי בחינם, אני אפרגן לך. כן, מה זה שאתה יודע, אינסטלטור, תשמע, אתה אחלה אינסטלטור, תגיע אליי, תקן לי את הכיור בחינם, אני אעוף עליך. בדיוק, כזה, זה כאילו... זה מעליב, אבל לא משנה, מה שאני אומר זה כאילו, אני באמת לא מצליח לפענח את זה, אולי יום אחד אני אצליח. הם פשוט לא מבינים, אני הבנתי... לא, אני לא מצליח לפענח את העניין של מי קונה, מי לא קונה, מי מוכר, למה, איך, לפעמים אתה מכיר שנהיה פתאום על סטנדאפיסט, דיבור, יאללה דיבור, בוא נלך להופעה, זה נטו בגלל שיש לו שם קליט ואיזשהו קטע ברשת. נראה לי הבנתי את זה קצת. יש לי חבר, אוהב מישהו, עוקב אחריו שנתיים, עזוב שמות, עוקב אחריו שנתיים, מעריץ צדוק, כל סרטון שהוא מעלה לרילס, מעלה ראשון לקבוצה של החברים, אני בוכה, איזה גאון. אחי, לא הלך להופעה שלו בחיים, הבן אדם אחד המצחיקים בארץ. איזה זה היה? בחיים לא הלך להופעה שלו. רק שאני לחצתי עליו, שחיממתי אותו ואמרתי לו, אחי, בוא, הוא בא. כאילו שתבין יעני, הבן אדם כל החיים אומר אני מת עליו, עד שלא זיינתי לו את המוח, תבוא, לא בא.
ככה זה. אתה מבין? אז יש מלא סוגים של אנשים שאתה אלה פריקים של סטנדאפ שיבואו לכולם. כן. אתה יודע, הם עוברים כזה ממך ליצחקי, לטל, למתן, הם כזה באים לכולם, לארז וזה. ויש כאלה שהם כאילו רק ספציפי למישהו אחד. כאילו יצאתי עם מישהי שאמרה לי, אני רק אודי כגן. עכשיו, כאילו מה זה מכבי הפועל? מה זה אני רק אודי כגן? אתה יודע, כאילו אם את אוהבת מוזיקה, את לא, אני רק עומר אדם, את תשמעי אושר כהן, אתה מבין מה אני אומר? אז למה בסטנדאפ זה, אני רק אדיר מילר? כאילו, מה זה, קאט? זה קטע. אם אתה אוהב סטנדאפ, אחי, בוא תשמע עוד בדיחות. איזה כיף. זה קטע. אתה מבין מה אני אומר? אני רק אורז. אני רק ספגטי בולונז, אחי, יש עוד אוכל. לא הצלחתי לפענח את החוקיות של זה. באמת לא הצלחתי לפענח. יש כל כך הרבה סטנדאפיסטים מוכשרים בארץ, אחי, לכו להופעות, מי ששמע אותם, לכו לכולם, לכו אלינו ולכו לכולם. לכו להופעות, כאילו זה... אתם תענו עוד יותר, שאתם תראו כמה שיותר הופעות, ואתם אפילו תאריכו יותר מאומן לאומן, כאילו אם אתם עכשיו רואים אותי, ואז רואים את מוטי, אתם תאריכו את ההבדלים בינינו, את איך שמוטי מסתכל על החיים, איך שאני מסתכל על החיים, כל אחד מסתכל על החיים אחרת לגמרי, ארז מסתכל עליה בצורה גסה ובוטה כזה, ואתה יודע, ומתן מסתכל על זה בצורה ציניקנית ושחורה, כל בן אדם מסתכל אחרת לגמרי, אין דבר כזה יותר טוב, זה מה שאני גם שונא, אני אוהב יותר טוב, הוא יותר טוב. כן. אחי, זה עניין של טעם, זה כמו יופי. אתה מבין? אין בחורה יותר יפה, יש בחורה שיותר הטעם שלך, אחי. אני מסכים. זה עמוק אני היום. תלכו, לסטנדאפ. בום, שיר וחזרנו. תודה רבה, סתם, אמר לנו שבוע רציני מאוד. המוח שלי לא עובד. כן, המוח שלו, הוא עוד לא הבריק את ההופעה. בוא נראה. וואו, עוד לא התעוררתי, אחי. איך אתה עם כדורגל? בסדר, משחק, לא רואה. כי משחק שאתה הולך לצפות, אתה צופה במונדיאל? מונדיאל ספציפית כן, כי זה כיף. כי זה האירוויזיון של הכדורגל. המונדיאל הקרוב יהיה בארצות הברית. מה? כן, אם אני לא טועה, כן, מונדיאל, והחליטו לקיים בסיאטל משחק, כדורגל, למען הקהילה הלהט"בית. שמעתי על זה. למען שוויון לקהילה הלהט"בית. והחליטו שהמשחק שיהיה בסיאטל, יהיה למען הקהילה הלהט"בית, עוד לא יודעים מי משחק, ואז הייתה הגרלה, ויצא שמי שמשחק, זה שני המדינות הכי להט"ביות, הכי פרו-להט"ביות ever. שהכי גם תומכות בלהט"ב בעולם. איראן ומצרים. The fuck! איראן. The fuck! כאילו מה, המנצח זורק אותם מהגג? כאילו מה זה? המנצח זוכה לרצוח אותם, כן. מה זה? יש! תודה. איראן ומצרים לקידום הלהט"ב, משחק, זה כמו שהמשחק בין אריתריאה לסודן לקידום זכויות אופניים. אתה מבין? אני אומר, כאילו, זה לא הגיוני. זה כמו שהמשחק בין חיזבאללה לחמאס לקידום שלום. זה לא הגיוני. איראן... זכויות אופניים, לא יודע. מצחיק כמו תרוב אופניים. כזה שומעים את הפעמו שלהם. החיים בעולם כל כך מטומטם, אבל זה אני לא יודע מה יקרה, לדעתי שתי הנבחרות לא יעלו למגרש. או שהם יעלו והם כזה, מוות להומואים, אני לא יודע איך הם יקבלו את זה, זה הולך להיות, שמה, זה אלוהים, זה כאילו החיים בפרודיה של סאוט פארק. אבל זה לא שהעירו אותם בבוקר, קומו, אתם במשחק של להט"ב, הם כאילו, הם דיברו איתם, אתה יודע, דיברו כזה עם הקבוצה האיראנית ואמרו, אתם רוצים לשחק? מה, אין מצב שזה הגרלה. יש הגרלה, זו הגרלה. עכשיו, אם הגרלה אפויה או לא, אני לא יודע, אבל זה הגרלה. אין מצב שבן אדם מעירים אותו, קום, אתה משחק היום במשחק של להט"ב. לא, החליטו, מה שקרה זה ככה, החליטו מראש שהמשחק שיהיה בסיאטל בתאריך ככה וככה, הוא לקידום האוכלוסייה הלהט"בית. סבבה, בום. והם לא ידעו שהם בהגרלה אפילו? יש הגרלה בין כל הנבחרות, יכול להיות עכשיו צרפת נגד גרמניה, לא משנה. אבל איך כאילו בעולם הזה כאילו עזוב, תחשוב על זה אירונית, כאילו דווקא איראן ומצרים מכל המדינות בעולם? אין דברים כאלה. לא יודע, אין מדינה באנטארקטיקה של אסקימוסים, לא יודע. אין דברים כאלה. אז כן, אז אגב יש קונספירציה שאומרת שכאילו אני בכוונה עשו את זה. תשמע, טראמפ אי אפשר לדעת, זה הצחוקים שלו, אתה יודע, יש לו כפתור בזה שמוביל לו קולה, יש לו שטויות בחיים, נראה לי שהוא כזה מסתלבט על העולם, הוא מיליארדר משוגע. אני לא מצליח, כן, אין פענוח לטראמפ, אבל... לא, תשמע, אני רוצה לראות את המשחק הזה. אני רוצה לראות את ה... כן, אני רוצה לראות אותם עומדים. עם דגלי הגאווה ברקע. כן, בתקווה שלהם, לא יודע מה הם שרים כזה, לרצוח את כולם, זה יעדנו, לא יודע מה השיר שלהם של איראן. לרצוח את כולם זה יעדנו. ואתה רואה אותם כזה עומדים עם כזה אסי עזר, כל אחד עם הומו אחר כמו הילדים של הנבחרת, כל אחד עם הומו אחר, דנה אינטרנשיונל, כל אחד. מה זה ההמנון הזה שהבאת? גם הבאת איזה שיר טוב. מצחיק שאתה אומר לי שיר חזרנו, אני נתקע. טוב שלא הבאת את הלחן של התקווה, אתה יודע, כל עוד בג'יהאד פנימה, נפש הנוח'בה, לא יודע.
אז כן, אז אנחנו חיים בעולם מטומטם לגמרי, ובכל מקרה, יש לנו המון נושאים לדבר איתכם היום, כי העולם שלנו מטומטם לגמרי. אני חייב לתקוף את זה מוטי עכשיו. דבר. זה שוורנר בראדרס נקנתה על ידי נטפליקס ו-HBO. וורנר בראדרס ו-HBO נקנו על ידי נטפליקס. אוקיי, תסביר לבן אדם כמוני שלא מכיר בדיוק את הכוחות המעורבים, מה זה אומר? וורנר בראדרס, פרנדס, הבירה ובטמן, סרטים, המאיה, דיסי, הזאב מוול סטריט, כל כך הרבה סרטים של וורנר בראדרס, כל סרט שהכרתם נראה לי אי פעם הוא של וורנר בראדרס. אוקיי, ומה זה HBO? HBO זה הסופרנוס, זה משחקי הכס, זה וואו, כל כך הרבה סדרות של HBO, אני לא יודע, כאילו המון, כאילו, כל כמעט סדרה שאתם מכירים של HBO. אוקיי, ועכשיו נטפליקס קנו אותם. קנו אותם, את הכל. באיזה 90 ביליארד, כאילו מיליארד. כן, לא חשבתי שזה בתלושים. כן, כאילו, מה... קחו 20, אנחנו חייבים לכם מיליון. מה? לא, כזה, קונים את זה, אתה יודע, בתלושים לחג, 20 מיליון, מחזירים להם מיליון. לא משנה, קיצר, 90 מיליארד דולר. אוקיי. הם קנו את וורנר בראדרס ספציפית, HBO לא יודע כמה. מה זה אומר? 20 שקל כזה. תביא את הסופרנוס ואני חייב לך, לא יודע. My nephew. The jacket. The jacket. מה מסתבר אחי? זה רפרנס לסופרנוס. כן, מה זה אומר? למה אני חופר על זה? הנה, בום. כי נהיה בעולם שתי ענקיות קולנוע. וואו, זה לא טוב. נטפליקס ודיסני. זה לא טוב. אחי, דיסני, קנו את פוקס, קנו את כולם. והם מחרבים כל דבר שהם מחזיקים, זה אני יודע מה הסרטים שהם עשו. אחי, יש רק דיסני ונטפליקס היום. אין קולנוע, הלך. וואו, הם עשו את האסון המוניטרי הזה, נו, שלגיה, לא זה הם, דיסני. כן, הם עושים הכל ווק. בת העם הקטנה אתיופית. גונבת אופניים לדגים. לא, זה סודנית. זה סודנית. אתה מתבלבל בגזענות. כן, סתם רצים מהר בים. למים כזה. וואו, אז זאת אומרת שמעכשיו, כאילו, אפשר להגיד שלא יהיו סרטים טובים. אני חושב, תשמע, נטפליקס נעים בין סרטים טובים לחרבון טוטלי. כאילו, אני לא יודע אם יצא לך לראות סרטים של נטפליקס, זה יכול להיות סלמטק? אני בעיקר, אני לא ראיתי, אבל אני שמעתי מלא ביקורת על זה שהם עושים הכל ווק בהגזמה. דיסני ונטפליקס מאוד ווק. עכשיו אני חושב שדיסני הרבה יותר ווק מנטפליקס. הרבה יותר קיצוניים. כי לא יודע אחי, הם עושים כל מיני, או משהו לסרטים של עצמם. דיסני אני נותר להם טינה, כי אני, שוב, אני מבוגר, אני מאוד אהבתי את הפרנצ'ייז של מלחמת הכוכבים, וראיתי מה הם עשו לזה. אני לא עוקב סטאר וורס. פשוט יצאתי באמצע הסרט, כי בעיקר נעלבתי, אתה מבין, נעלבתי. מה זה, הוואן הזה שיצא באיזה 21? לא, היה להם The Force Awakens, שזה בעצם, הם העתיקו את הסרט הראשון של ניו-יורק, לא משנה, בסדר. הם עושים כל מיני רימייקים. היה אחלה, צחוקים, אבל אז הם המשיכו את זה הלאה. והכניסו לשם אג'נדות. מה זה אג'נדות? פמיניסטיות, פרוגרסיביות, אג'נדות של איך זה נקרא? וואו, ברח לי המילה ארוכה מגעילה כזאת. אז הם הכניסו... בולבוליזיישן. אהרונוביץ'. הם הכניסו אג'נדות לשם, ופשוט חירבו... עכשיו, אין לי בעיה עם אג'נדות בסרט, אם זה בא לקדם את העלילה, או שזה בא כשאתה דוחף אג'נדות, קחו עכשיו פמיניזם! זה הורס! זה הורס! הם יקחו במלחמת הכוכבים, הביאו שם איזה מפקדת, שיער סגול, אתה רואה שהיא פמיניסטית, וכל מה שהיא אומרת כאילו נכון, והם עשו את הגברים כאלה מטומטמים, כאלה להראות גרל פאוור, אבל זה לא, זה לא הגיוני. כל פעם שיש סרט, אני וחבר שלי פלג ודין, כל פעם אנחנו הולכים לסרט שיוצא, ממש רצים ראשונים. עכשיו, אם יש משהו שמשגע את פלג שיהיה בריא אחי, הוא יושב בקולנוע ומתחרפן. אני עוד יכול לאכול את זה, אבל פלג, כאילו איך שמביאים אישה? ראיתי אותו, זה פלג זה שעשה שיער, לא? כן, שפתאום איטלקי, נפיו, פתאום נהיה סופרנוס, הוא בא לפקטור, צחק גבר כזה, אתה נהיה מפגר, אתה לא... פלג התחלך בבגדים באותו יום. אז הוא כל פעם, סתם, כשאתה מביא דמות של אישה, הוא רואה את זה והוא מתחרפן כי... תשמע, במרוול, מי שיודע, יש להם קהל כזה, אתה יודע, אוהב את השטות האלה, כאילו מתחרפנים שאנחנו מדברים על זה. אהבת, תחדש לי, אני לא מכיר. אז במרוול, היה דמות, סתם להגיד, קוראים לה אלמנה השחורה, שמשחקת אותה סקרלט ג'והנסון. עכשיו כולם אהבו אותה, והיא, אני לא רוצה להגיד את זה, היא אישה, זה משמע מטומטם שאני אגיד את זה, אבל למרות שהיא אישה, אתם מבינים מה אני אומר? אהבו אותה רצח, היא דמות מטורפת, דמות אהובה של החיים והמוות של אחד העצובים, והיא מטורפת. היא מתה? עשית לי ספוילר עכשיו בבן זונה? כן, אבל היא תחזור, קראת האלה, she'll be back. כאילו אתה תראה עכשיו 50 סרטי מרוול. היא מתה? כן. איך? זרקו אותה מצוק. זה אלמנחס? זה... אלמנחס שחורה. מה זה? לא, אבל כולם אהבו אותה, לא משנה אם היא אישה ומפרגת גברים, יש סצנות שלה, קשורה לכיסא, דברת בטלפון, אומרים לה, תגיעי, רגע, אני פה קשורה, וכזה, תגיעי עכשיו, טוב, אתה יודע, פוצצת דברים עם עקבים. אחי, זה לא אכפת לאף אחד. למה? כי היא דמות כתובה טוב. כן, וזה מתאים ל... היא מעניינת, היא דמות כתובה טוב, היא מדהימה, היא מוכשרת, יש את הסיפור רקם נדיר. אל תיתן לי סתם בחורה שנכנסת, ופתאום, אתה יודע כמו שהחידוש שהם עשו למולן. אוקיי. אתה יודע, מולן סרט טורף. וואלה.
על כאילו, על זמן כזה שלא היה אנשים בצבא ביפני, לא זוכר איפה זה, אבל פתאום מישהי מתחפש לגבר, זה מזיין את כולם שם, פתאום עשו את זה, מולן עם כוחות על, פתאום היא עפה על גגות. מה אתם הופכים דמות לאובר קיצונית כדי להדיר אותה על פני גברים? אתם הורסים את החיבה לדמות. אתה יודע, בשולי הדברים, איך אני מעריך את זה שאתה מבין בקומיקסים ובדברים כאלה, בסופר הירוס? מה זה חננה? לא, זה לא חננה, אחי, זה מגדיל, אני לא מבין בזה כלום. אני לא, כלום, עכשיו... אתה כן, אתה סתם, אתה פשוט נעצרת באיזה... כנראה. לא, אני אגיד לך משהו, עכשיו הבן שלי, בן 4 בר, התחיל לראות את הענק הירוק. אז אני יושב איתו, כי אני צחוק, עכשיו, הוא מתחיל לשאול אותי שאלות על זה, ואני לא יכול להגיד, שמע, אבא אהבל. אני לא יכול להגיד לו את זה. אז אני מתחיל לחרטט אותו, הוא לא מכיר את כל היוניברס, גם אני לא, אז מה אכפת לי להגיד לו דברים, אבל כן, אין לי סבלנות. יש ענק ירוק, ובסוף שגם כן יש שיאלק, שהיא בעצמה ירוקה. אז הוא שואל אותי, אבא, למה גם היא ירוקה? אני כזה, אין לי הורמונים. הם בני דודים. כן, לא, זה התקופה שלה פשוט בחודש, היא נרגעת. לא משנה מה תגיד בקומיקס, ככל הנראה אתה תהיה צודק, יש כל כך הרבה קומיקסים, וכל מה שאתה יכול לדמיין במוח שלך, כנראה עשו בקומיקס. יו, הסדרה האחרונה, לא, הדבר האחרון שראיתי זה היה בטמן, אני לא... מה זה, החדש? לא, ראיתי את הג'וקר, ראיתי את הג'וקר, את הסרט הג'וקר, אבל הדבר פעם האחרונה שראיתי בטמן, תראה את זה, יו, מה, של כריסטופר נולן? למה? אל תגיד לי ג'ק ניקולסון, הישן. לא, הדבר האחרון שראיתי את זה, ראיתי את האנימייטד סיריז, שזה הכי יפה. לא, זה השנות ה-60. היה את האנימייטד סיריז, אחי, שהם רציניים בהגזמה. הבנתי, שזה אפל קיצוני. זה היה, כן, וזה היה ממש מגניב, וזהו, וראיתי את הסרט, ראיתי אחרי זה היה עשו לזה בטמן ביונד, זה כבר שברוס וויין, או ברוס וויין, זקן, וזה הכי מצחיק בעולם, אחרי אותי, כי גם טיפלתי באבא שלי באותה תקופה, כי אתה רואה, זה עדיין בטמן, עכשיו הוא עם קמטים כזה, עכשיו מה הקטע בבטמן ביונד, שמביאים לו כאילו בן אדם אחר, שיהיה בטמן במקומו. הביאו איזה, לא יודע, איזה סאגי אחד מהשכונה שיהיה, זה נאוראי. כן, זה מישהו לא קשור. ואתה רואה את ברוס וויין, הוא עדיין בטמן, בפרק הראשון רואים אותו מתמודד עם הזקנה. עכשיו זה עצוב, אבל זה גם מצחיק, אתה יודע, רואים אותו רץ אחרי... פושע כאילו? פתאום... זה לא שדף בבטמן, אחי. פתאום לוקח תוספים, אתה יודע. בטמן זה כאילו הרונלדו של הגיבורי על, כי הוא עבד קשה. פתאום משתעל, אחי, פתאום... הוא מוותר... ג'וקר חמק, למה? היו מדרגות, אתה יודע, כאילו דברים... הוא כבר לא עומד בזה, אתה יודע, כאילו... לא, יש קטעים, אני נראה לי יודע על מה אתה מדבר, יש קטעים שהוא מקבל מכות, אבל פעם, אתה יודע, הוא היה מחלים. מה? הוא היה מחלים פעם, אתה יודע שהוא היה צעיר. איזה מחלים, אחי, איזה מחלים. שומע אין לו סידן. בבטמן ביונד, הנבלים שנותנים לו כל מיני משפטים, נברח ממך כמו סידן. אתה יודע, דברים, אחי, שאתה משפילים אותו. למה לא עשו ככה לבטמן גיבור ילדות? אז בום. בואי, אמרנו, התחלנו לדבר על קומיקס סתיו השתעממה, אחי. לא, היא חברה של מושב קונה פופים, אחי, בסיטונאות. מה זה פופים? סליחה, אני זקן, אני בא בימים. מה זה פופים? אני צריך לעשות לך קורס, עוד מעט הבן שלך, אחי, פופים. דרך אגב, הם פושטים רגל. עוד שנה, שנתיים לא יודע. בבקשה, אני גם לא צריך לדעת מה זה פופים. לא, אבל זה אספנות, תקשיבו. פופים זה מי שלא, הקהל שלנו יודע, אבל בנות לא יודעות, בנות. פופים זה בובות אספנות, ראש גדול, גוף קטן. רגע, יש לנו קהל בנות? כן. ערב טוב! ערב טוב. מוטי בוגד. ערב טוב. אתה מסתכל על המצלמה. פופים זה פשוט בובות אספנות של כל דבר. אשתי עכשיו בבית. אני מרגיש שמוטי נהנה איפשהו. מוטי שמח. מוטי שמח איפשהו. כן. הוא שותה קפה ונהנה. כן, טוב לו. אז כאילו פופים יש הכל. פופים זה בובות אספנות ספציפיות של כל דבר. כאילו אם מוטי יפרוץ בעולם, יהיה פופ מוטי. דרך אגב, אני יכול להכין לך פופ. יש פופ בייצור אישי. תעשה לי פופ, זה הכי קל בעולם, לא צריך שיער, לא צריך כלום, אחי. פוטי. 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 לא טוב, לא טוב, לא טוב, אני לוקח את זה מאחורה. מופ. אתה מבין? וואו אחי, אז כאילו, עכשיו אני מבין, זה הבובות, אני יודע מה זה. הקטנות עליהם הראש הענק. אני יודע מה זה, כן. לא, כאילו יש בובות של 200 שקל, יש 1,000, אתה יודע, פתאום ספיישל אדישן, הארי פוטר ערום, אתה יודע. וואו. כן, כן, יש לי חבר אחי, מה? הוא כזה, אתה יודע, הוא כולו חי את החלום, הייטקיסט, עובד, עושה עסקאות מיליארדים. מה זה? יש לך את הפופ של פרוזן של אלזה? אתה יודע אחי, מתחיל לפקוט. אתה יודע כזה, בבריחה עם ברווזונים, אני רוצה את הפופ של אלזה. פופים שיכולים, ששווים יותר מ-5,000 שקל. סתם וציינת שיש פופים ששווים מעל 5,000 שקל. ולי יש ואני יכול לשאול שאלה אחת. מה? כן, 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 כן. על בובה. כן. מה עם נקת הבית? העולם הזה דפוק, אחי, יש קומיקס ספיישל אדישן ששווה איזה $1,000,000, אחי. העולם הזה מוזר. באמת? כן, כן, יש משחק קופסה או מחשב מפעם כזה, משנות ה-60. וואו. שיש איזה 8, לא יודע, אני סתם, אנחנו טועים ומתאים, אני לא יודע בדיוק, סבבה? שלא תגידו, סתיו טעית, זה 7. תתקנו אותנו. כן, תקנו אותנו, לא סתיו יש 10, לא סתיו יש... אבל יש איזה משחק ששווה איזה $1,000,000, אחי, מישהו קנה אותו. וואו. משחק קופסה או משהו כזה, אחי, אני אומר לכם, אספנות,
כאילו, אם יש לכם בית של סבתא, סבא, סבתא רבא, והיא נפטרה, או שהיא כבר שתהיה בריאה, מי אתה? אתה יודע כזה, פרצו אליה הביתה. תחפשו במשחקים של הפעם, תמצאו ויברטור, תזיזו, כי סבתא נהנתה בזמנו, סבא לפעמים לא היה לו כוח, הוא היה במלחמה, אתה יודע. תמצאו, אולי יש איזה משחק, איזה מטבע, איזה אסימון, אתם מבינים, איזה משהו, איזה, לא יודע, קיסם שיניים של גולדה מאיר. אתה יודע, יש דברים, יש אלדד, חבר שלי, שדוד לאלדד גולן האפס, הוא רואה סרטים, עתיקות, יש דוקו על עתיקות כזה. כל מיני אנשים, אחי. כן, אנשים תחביב ספציפי. כן, אבל בארצות הברית זה מטורף, אחי, מישהו אומר לך, תשמע, סבתא שיש לה מרתף, בואו. ובאים אנשים... ואז התוכנית באה, כאילו התוכנית, היא באה למרתף ומחפשת את עתיקות במרתף שלה. וואלה. עכשיו, זה שמאי כזה של עתיקות, הוא יכול למצוא פטיפון של איזה $20,000. וואו. אתה מבין? והתוכנית כנראה לוקח את החוזים או whatever, לא יודע. איך היה לך השבוע? די, הקהל גם רוצה לשמוע על מוטי, ואם ראיתם, השבוע אני העליתי מלא תמונות פוטושופ של מוטי עם זקן. בוא'נה, זה קיבל פרגון. כן, אחי, מלא שלחו לי, מטורף לו. אני חוסך ממך בפרטי, אחי. אנשים שלחו לי עוד וריאציות של התמונות האלה. אני צורח. אני כבר לא רציתי להביס עליך פשוט. שלחו לי, אחי, וריאציות בלי חולצה, עם חולצה, דברים, אחי, שכאילו אירוטיים, דברים שאני אומר לך, יוי ואבוי לי. שלחו לי אותך עם קוקו, עם שיער ארוך וקוקו, כמו זה מהסופרנוס, אחי, האיטלקי, אחי, צ'וואן, תקשיב, אני צרחתי, אחי, מוטי עם זקן צרפתי, קוקו, תשמע, אתה נראה רוצח סדרתי. זה הדבר הכי מגניב שיש. איך עבר עלי השבוע? תיקנתי דוד, הוא עדיין מתקן את הדוד, הוא לא עובד. אם תראו בתל אביב את מוטי הולך עם דוד, תדעו יום שלישי הגיע. מה עוד דבר השבוע היה? בוא נבר, הילד שלי, אני לא יודע מה אני אעשה איתו, כי אני מקווה שהוא בסדר, אתה יודע, כאילו, הוא אגרסיבי, ואני לוקחתי אותו לשיחה, כי מתלוננים בגן שהוא מרביץ לילדים, אז לא נעים, אז עכשיו גם ההורים נחמדים, אז אתה יודע, ומתקשרים אליי כזה, תקשיב, קצת לא נעים לנו, אבל אתה יודע, כל מיני, עומריקו חזר עם שריטה מהזה. עומריקי חזר עם כדור בחזה. משהו כזה, אני לוקח את בר, שיחה, בר, תקשיב, זה ילד בן 4, אני מפחד. אני מת. בר, אתה לא יכול להרביץ לילדים, אתה פשוט לא מרביץ לילדים. מה? הוא מסתכל עליי, תקשיב, ילד מסתכל עליי. מסתכל עליי, אז איך אני אשלוט בגן? תגיד לי, מי, אתה היטלר? מה זה? איך אני אשלוט בגן? מה זה? אבא, אתה רוצה להיות חלק מהקד שלי? תגיד, אני לא יכול, אני לא יודע להכי את הילד הזה, לקחתי לו מרפאה בעיסוק פעם, לפני כמה שבועות. והיא כזה נחמדה בהגזמה, אתה יודע כזה, איך אתה רוצה, ברברון, ברצ'וק, מסתכל עליה? בר. כאילו... עכשיו, הוא כזה מתוק לפעמים. השליט. כן, אני לא יודע. תשתחווי לי. וואי, אתה מגיע, אתה מבין זה כזה כמו בסרטים, שאתה כזה משאיר אותו עם הבייביסיטרית, כזה ברור, אני וברברון נהנה, אתה חוזר היא תלויה הפוך. מה, עשיתי משהו לא בסדר. יש עכשיו אח קטן, בין שנה וחודשיים. משהו כזה, שנה ושלוש. אחי, הוא לוקח אותו, מקבצ'ץ' אותו, מועך אותו, שאני מזהה, תקשיב, בר, זה עדין, זה ילד עדין, זה לא כמוך, אתה צריך מאוד מאוד בזהירות ובעדינות. תסתכל עליי, אז איך הוא ילמד? כאילו, מה זה? מאיפה זה? זה כאילו הרוח של האבא שלי נכנסה בתוך הילד הזה, וכאילו, לא יודע מה, שליחות של בוחרי בן 70 שגדל בזה, וכאילו... אתה מגדל בוחרי קטן, אבל שנולד בכפר, בבוחרה. לא יודע מה זה, לא יודע, אני מגדל, בר נורמגומדוב יוצא לי, אני לא יודע מה זה הדבר הזה. לא יודע מה זה הדבר הזה. בר אהבת השם גורדון. ואני מנסה להרגיע אותו, אתה יודע, כאילו, אני לוקח, סתם, הבאתי לו כזה טיסן קטן, בוא נשחק עם הטיסן, לוקח את הטיסן, דופק בקיר, כאילו, זה לא חזק, אתה יודע, כאילו, מה? אני צורח. אני לא יודע. אחי, היה לי ילדים כאלה בגן, זה, לא יודע, אני חושב שזה יצירתיות, זה ADHD כזה, זה אנרגיה, אתה יודע, הוא אנרגטי, אתה מבין מה אני אומר? אני לא יודע מה זה, יכול להיות שהוא גם, הוא רואה טלוויזיה? כן. אחי. וואי, אני חייב... מספיק שהוא רואה סרט אחד של הנוקמים, אני אשלוט ביוניברס, אתה יודע. אני חייב להפסיק לראות איתו CSI. CSI. אנחנו צריכים סדרתיים. הסדרה על ג'פרי דאמר זה לא בשבילו, אבל... אבל אתה יודע משהו, הענק הירוק כן משפיע עליו. מה, בר סמש, אתה יודע. זה, אחי, הצייד בגן אמרה לי שהוא צועק הלק סמש ומרביץ לילדים. אתה מבין, עכשיו הכל מתחבר. אולי תראה לו סינדרלה. תורד פרים עם גיריות. לקט הבית. פרים כזה ספוג ענק. אף אחד לא מעריך אותי בגן הזה. האחיות שלי מרושעות. האחות המכוערת באה אליו כזה שקט בר. וואו, אז... תלוי מה הוא רואה, אני חושב. כן, אחי, תמיד הילדים בגן הם כזה, אני איירון מן, מבינה ככה בקיר. והבנות הם תמיד כזה, אני אלזה. אתה יודע, כאילו ההבדל, זה בגלל מה שהם רואים, זה התוכן. תבין משהו, הגן של הילד הקטן יותר של עוז, זה הגן הקודם של בר.
סבבה? אז אני בא לקחת את עוז מהגן. אז הגננות שם זה הגננות שהיו של בר, שעוזב את הגן. אז כל פעם שהן רואות אותי, איך בר? הכל בסדר איתו? בטוחות שהוא בכלא כבר, אני לא יודע. לא, אני מת. לא יודע מה זה. אבל בסדר. בטוחות שהוא בכלא, ילד בן 4. לא יודע. ילד רע זה על בר, אתה יודע. אני לא יודע מה זה, אבל... בר בכלא נוער בגיל 4. אשתי טוענת שאני טיפה לא... שאני כאילו אולי טיפה הייתי... יותר מדי... חשפתי אותו לדברים שילד בגילו אולי אמור לא להיחשף, אתה מבין? אני אומר... כמו מה? נניח אם אני לא יודע, יכול להיות... קרבות כלובים. דברים כאלה, אולי כי אני רואה מלא UFC, אז הוא רואה מלא UFC, ואולי כי אני רואה זה, אחי, בוא, אנחנו גדלנו שהיינו קטנים על WWE, לא היינו באים לבית ספר, כיתה א', תופס חבר, תראה מה למדתי, ארקיו, שובר לו את הגב. בטח, אחי, זה בנים, נמאסתי כל היום, אין ילד רע, יש ילד שרע לו, הוא ילד בנים. די, אחי. ניסית לעשות מהלכים על WWF, WWE היום. מה ההבדל, אחי? זה שאלה טובה, בזה אני מבין במקרה, בשלב הם היו World Wrestling Federation, WWF, ואז בשלב מסוים, ארגון שקם ב-1980 ומשהו, בשם World Wide Fund, שזה ארגון שמאכיל דובי פנדה. אמר, אנחנו WWF המקוריים. תקשיבו, אתם לומדים פה משהו הכי דפוק שיש, כאילו אתם לומדים למה WWF הפך ל-WWE, אני לא ידעתי את זה. ותבעו את וינס מקמן על מיליארדים, אימו לתבוע אותו, וינס מקמן זה הבעלים של WWF. איגוד של פנדות, כן, בדיוק. שהסמל שלו זה דוב פנדה. שחקום לו? World Wild Fund, הקרן העולמית. הוא תבע את WWF? כן, אמרנו, אנחנו WWF המקוריים, תפסיק. תפסיק להרביץ את דברים, פנדות זה כיף. עכשיו, מה נזכרתם אחרי 20 שנה, אבל בסדר. אז וינס מקמן אמר, אוקיי, מגניב, לא, מה שהיה זה ככה, הוא כאילו, מה שעבר לו זה get the fuck out, זה מה שעבר לו בראש, שזה get the f out, ואז הוא אומר, רגע, חמש טוב להתקשר, עוד מעט אבא, נחזור אליו. get the f out, get the fuck out, get the f out, להוציא את ה-f, ואז הוא חשב, World Wrestling Entertainment. אשכרה? ככה זה קרה. באמת? ואז הם הלכו ל-WWE. ואיפשהו ב-2003-2004. אני זוכר שהייתי קטן, המשחקים יצאו, זה בונס שהתחיל הסוני 1-2. זה היה מה אחי, אלוהים שמו, אני גדלתי על זה. זה היה רציני. אז אתה מבין, בנים הם תמיד אחי, רבים מכות, המייד, זה כדורגל. ניסית לעשות מהלכים מה-WF על חברים שלך? אני אומר לך, היינו הופכים אחד את השני. היה לי חבר אחי, אלוהים. כמה ילדים אכלו צ'וקסלם בגלל האנדרטייקר? כמה ילדים חוו את המהלך הזה בגלל האנדרטייקר? כמה פעמים חבר שלי חנקתי אחי, היה לי חבר אחי, כל הזמן, אני לא אגיד את השם, אבל מהיסודי, אני אומר לך, הוא מפוצץ את כולם, כל היום אחי, אתה יודע, אתה אוכל קריך, הוא בא לך מאחור, אתה שובר לך שיניים אחי, אי אפשר היה איתו, הוא היה כאילו הכי מכור לזה, כאילו מכולם, הוא גם היה ילד עשיר כזה, הוא היה הראשון עם סוני, הראשון עם בובות, אתה מבין כזה, יש את הבובות של WWE. מכיר חבר עשיר בחבר'ה? כן, אמא שלי לא תקנה לי בחיים, אתה יודע, הכינה לי את זה מסמוכתות, הנה. תודה. אז מה עוד דבר על השבוע? תן לי לחשוב רגע. אחי, תמיד, בשנייה שאתה נכנס לאיזשהו מונוטוניות של שגרה, של ניסויים של ילדים, השבועות שלך נראים אותו דבר. תמיד, אצלך, הייתי בדייט הזה, הלכתי לבר הזה, אני אחי, גן, עבודה, הופעה, גן, עבודה. כן, יש לך סדר, אבל אתה יודע שהשבוע אני דיברתי עם חבר, שאני חייב סדר. כאילו, יש לך איזה קו שמייצב לך את המוח. כן. בוא נסכים שבלגן, אם אין סדר, אז מספיק איזה משהו קטן, מעידה קטנה, ואתה נופל על הפרצוף. זה גם מעבר לזה, יש לי נפשות שתלויות בי. בדיוק, אתה חייב להיות תמיד חזק ואחד. כן, אני לא יכול להיות, אוקיי, עכשיו אני זורק את עצמי חצי יום, ושימות העולם, אני לא יכול. יש לי ילדים רעבים בבית. גם בגלל זה אני לא מצליח להיכנס לזוגיות. אין לי סדר, אני בבלגן, אחי, אני הברסתי לפסיכולוגיה ששכחתי שיש לי פגישה, הייתי צריך לצאת עם מישהי לדייט, אחי, באריאל, שנהיה בריאים, היה אמור להיות לי הופעה באריאל, פתאום אני שכחתי שאני מחמם את גבני בכלל, במחנה רעים, בעזה אחי, בטף הזה, כאילו החיים שלי הכי מפוצלים, והיא כועסת עליי, מה? אז הברסת עליי מאריאל? כן, אז אמרת שנצא, ואני כזה סורי, באמת שכחתי, הלוש שלי מבולגן, לא, אתה לא רציני, לא מתאים לך זוגיות, תוך כדי שהיא אומרת לי את זה שבוע לפני מי שאמרה לי את זה, לפני איזה חודש, לא זוכר מתי זה, גם, אתה לא מתאים לזוגיות. אתה מרגיש שאתה לא רציני? אני כן רציני, אני פשוט לא מסודר. זה הבדל. חלק מלהיות רציני זה להיות מסודר. אז אני לא רציני. בוא, אתה מרגיש שאתה בשל לזוגיות סתיו? כן. זה הרצינות. כן. מה? כן. איך? בא לי לקום ליד מישהי בבוקר עם ריח פה, כן. אני יכול להגיע לך בחורות עם ריח פה מכאן ועוד אחד, פשוט לא תהיה אותה מישהי כל פעם. אבל בוא. אני מוכן. אני מרגיש שאני מוכן. וואי. לא יודע, כולם מתחתנות לי בפנים, אחי. אז איך זה לא קורה? אני מרגיש שאני מוכן, אבל אני לא... אני בבלבלי אותו.
חבר שלי מתחתן, אחי, יצא נישואים. מה, אחי, בן כמה אתה עכשיו? 25. זה הגיל שזה מתחיל, כן. אבל כולם מתחתנים עכשיו, אחי. אחד הם אני כל נופלים, שנייה בחתונות, זה מחרפן אותי. מה? חצי מהחברים שלי נישואים. כבר? כן. יואו. מה? אז היה, אחי. תשמע, זה קטע. זה מציע, זה בקרוב מציע, זה פה, זה שם, זה כאן. רודרי, מזל טוב דרך אגב. רודרי, שדות לרודרי. אני לא יכול לבוא לחתונה, אני עסוק. מוטי, תבוא. אני לא יכול. נעשה באף. אתה יודע, אחי, אתה לא תאמין כמה כספים אתה תשפוך. כן. החל מגילי 27-8 עד 32-3. 1,000 פה, 2,000 שם. על כל החתונות האלה שיבואו לך. אחרי זה כבר רווקות מאוחרת, אתה כבר מרחם עליו, אתה בא משלם לו, מסכן. אבל... אתה הולך גולפור מתעצבן על זה? כולם מתחתנים לגולפור בפנים. עכשיו גולפור נשוי עם הושענה רבה 62. עכשיו גולפור כל היום מוציא כספים. הוא נשוי איזה 20 שנה. אתה יודע איך הוא מתבאס על זה? באנו להתגרש ולהתחתן איתה שוב רק בשביל לקבל כסף על כל הפאקינג צ'קים שהוא מוציא. אחי, גולפור מתחרפן מזה. לא, אני חושב שכבר הוא בגיל, ואני כאילו זה הגיל שכבר חברים מתגרשים. כן. אתה מבין, אתה כבר לא בא לך לשים צ'ק על חתונה. כתוב, אני יודע, יש זוגות שאתה אומר, בוא'נה, זה לא יחזיק, על מה אני משלם? על מה אני משלם? אתה לא אוהב אותה. זה כמו לקנות, לא יודע, משהו, לפטופ במקסטוק. אתה יודע שזה לא יחזיק, אתה מבין? כן, זה סתם. על מה אני משלם עכשיו? הסלוס, מקום הסלוס. כן, הסלוס. זה הכל שטויות. אבל זה קטע, זה קטע. אבל כן בא לי, אתה מבין? מה בא לך בבחורה? חוש הומור, וואי, אחי, חובה. יאללה, יא שטחי, מה שווה החבר שלך בציצי, אני מכיר אותך. ציצי תחת, אוקיי, חוש הומור. עיני שקד, אף סולד. הדבר הכי שאני לא אוהב בחורה זה שהיא חושבת שבגלל שאתה סטנדאפיסט אתה מצחיק 24/7. מה, בטח. אתה מבין את זה מעצבן זה? למה אתה רציני? מכיר את זה? כן. דרסה לך את הכלב ברוורס. אבל למה אתה בוכה? אתה יותר מצחיק ברילס. כן. או שהיא... טוב שהיא לא אומרת, למה אין לך כתוביות? כמעט נורמלית, זה רילס. אני לא מבינה אותך, אין ניקוד. לא, היא... כאילו, אני פתאום עם מישהי, ואז כזה... העולם שלנו, הקריירה שלנו היא כל כך אינטנס, שאני מוצא את עצמי, כאילו, אני חושב שיצאתי עם אומן זה קצת פוסי. לצאת עם אומן זה לא, אני לא ממליץ לאף אחד. באמת, זה כאילו, אני מרגיש, אני לא הגבר הזה שהוא כזה, הכל על הזוי שלי, אני כאילו, אני יושב ואני אגיד לה, בוא'נה, זה לא סבבה מה שעשית עכשיו. אתה יודע מה אני אומר? לפני הופעה, אל תריבי איתי. אל תריבי איתי אחרי הופעה, ולפני הופעה, אני כאילו, אני לא אגיד, אני רגיש עכשיו, אבל אני כאילו, אני לא איתך בראש עכשיו. לא, לצאת עם אומן. אין לי דרמה, אני לא יכול לקבל דרמה עכשיו. עכשיו, בחורות לפעמים כזה, בוא נשים ויבה, במציאות. כאילו שהיא כזה, בוא נדליק משהו. אחי. לא כאילו. היא החליטה שעכשיו אנחנו הולכים להתווכח. כן, לא כי שונאת אותך או משהו, או שהיא משוגעת. היא משוגעת, אבל כאילו, היא רוצה את הלהט, את הפשן הזה של הוויכוח, לא יודע. זה חלק מהדינמיקה של היחסים, אני חושב שזה חשוב. אין זוג של לא רב. חשוב לה, אני חושב, לדעתי, אתה יודע, לא הייתי בחורה בשנים האחרונות, אבל אני חושב שחשוב לה להוציא ממך רגש. נכון סתיו, אתה מרגישה את זה כאילו? יש לנו פה אישה ואנחנו מדברים. סתיו כפרה עליה, מחשבת קיצה לאחור, מה? תגיד, כבחורה, את לפעמים יוזמת ריב סתם? דוגרי. תגיד לי את האמת, סתיו. סתם. לא, אבל סתיו היא לא בחורה רגילה. היא גם צבועה. לא, היא גדלה אחי ברחוב. היא בחורה אחי. מה זה הסיפורים? אכלה מטפחים. גידלו את הזאבים. לא אחי, כמו... קראו לה מוגלה. מוגלה. מוגלה ילדת הג'ונגל. כמו טופו. קופצת על עצים. לא, מושב מפגר, זה הכי אפשר להריב איתו. מושב, אתה עושה לו ארצה? למה ככה? אני אוהב אותו בתור... לא, מושב מותק, אני אוהב אותו, אבל לא כל הגברים מושב. מושב זה אפשר לחנך אותו, אתה מבין מה אני אומר? תראה, הזוגות האלה שאומרים, אנחנו אף פעם לא רבים, אני... וואי, הם הכי רבים. אתה יודע, היה מחקר, אני לא זוכר איפה זה, הייתי צריך לצרף את זה, היה מחקר שהזוגות שהכי מפרגנים אחד לשני, שיש כאילו קורלציה, יש התאמה בין כמות הפרגונים ברשתות החברתיות ובפומבי, שזוגיות כאילו ברמת... הם הכי גרועים. לבין, אני נוצא לך שוב, יש התאמה, יש יחס ישיר בין כמות הפרגונים, שרושמים ברשתות החברתיות אחד לשני לבין כמות הגירושים. זאת אומרת, כל הזוגות האלה של אשתי היקרה, משוש חיי, אני אישית מכיר כמה כאלה. מכיר. המתנה של החיים שלי, פוסטים כאלה, לכבוד היום הולדת, ואז שנה אחרי זה מתגרשים. מי זה מזכיר לי? ריין רנולדס, אתה יודע מי זה, השחקן של דדפול. כן. ריין רנולדס. מה איתו? הוא ואשתו, זה הדבר הכי מצחיק ברשתות החברתיות בעולם, אחי, אני לא זוכר איך קוראים לאשתו, איך קוראים לאשתו של, לא ברוק, לא זוכר. אחי, הוא כל פעם מעלה, הוא כאילו, הוא איתה בביף הכי מצחיק בעולם ברשת. כאילו, הוא מעלה סתם תמונה שלה ושל השתי ילדים, והוא יכול לעלות כזה, אני ושתי האבות שלי בחיים ואשתי. או כל מיני, אתה יודע, הוא מעלה תמונה, יש לה יום הולדת, אז תמונה שלו ושלה, מזל טוב לאשתי יקרה, אני אוהב אותך, והוא חתך אותה בתמונה. הוא כאילו בצחוק. זה כאילו... הוא עשה מה? הוא חתך אותה מהתמונה. מה?
כן, אבל אתה מבין, הוא, לא, אבל זה סטלבט אחו שרמוטה, היא גם עושה לו את זה. אוקיי. איך קוראים לה? אני כל הזמן שוכח את השם שלה. ריין רנולדס, ואשתו זה הדבר הכי מצחיק ברשתות החברתיות. יאללה, נחפש, לא הוא כאילו מולטי מיליון שחקן, כאילו על, הוא משקיען על גם. הוא כאילו, הוא גאון שיווקי גם דרך אגב. רצח. כאילו הוא גרם לדדפול לצאת. לדדפול אחד. הם צילמו קטע, לא רצו לעלות את זה, דיסני, או לא דיסני, פוקס בזמנו, לא רצו לעשות עם זה כלום. הוא העלה את זה לרשתות החברתיות שלו, בלי לשאול אותם כזה, זה התפוצץ אחוז שרמוטה, והם היו חייבים לעלות את זה, כי הקהל צרח עליהם לעלות את זה. לעשות את הסרט הזה, כן. הוא הוציא כאילו איזה קטע קטן כזה מהצילומים, או פיילוט. מדהים. כן, הוא גאון. אז קיצור, הוא ואשתו, זה הדבר הכי מצחיק, אני רוצה כזאת זוגיות. וואלה. כזאת, אחי, סטלבט עליי, שאני סטלבט עליה, שלא תהיה רכה, אני לא יכול עם רכות. אני בא ממשפחה, אחי, שהם פסיכוטים, אתה יכול לקום בבוקר אמא שלך, אני סולד אותך אחרי דקה, חיבוק, נשיקות. אנחנו כאילו רנדומליים. וואו. ואני לא יכול שהיא תהיה כאילו, יש אנשים שלא מבינים, אני ואמא שלי בוא נגיד, יכולים ריב פצצות, צרחות, זורקת עליי צלחת, אני זורק עליי דוד שמש, אחי. איתך, אותך עם דוד שמש, אחרי שעתיים, רגע, הפלאנץ' שאני שומע כזה, אחרי שעתיים, הכנתי קוסקוס עם הרק, יש לך על השיש, אני אוהבת אותך, בן שלי, אתה מבין? אז אני חייב אישה כזאת שהיא כאילו, לא משנה מה עברנו, לפני דקה אני והיא נקחות בסלון, כמו שברים, אתה יודע, אני כזה, עם מגבת אדומה, היא רצה אליי, אחרי שעה, עבר, אחי. כלום לא קרה. לא מצביעות, מהבנה של כעס זה כמה דקות של כעס, אחי. זה לא יומיים. זה לא שנתיים, אחי. אני שונא את לשמור טינה הזה. בטח. אתה מבין? אחותי לפעמים כזאת, שומרת טינה, היא הכי שונה בבית. היא שומרת טינה פתאום שנתיים, אחי. אתה מבין מה אני אומר? אין סיבה. מבין אותך, אחי. כן, אז אני קשה לי עם אנשים כאלה. לא צריך, אני... אתה מבין? מה, זוגיות טובה זה לא ככה? זוגיות טובה. אם אתה ומה עכשיו בריב? אני לא יודע, לא הייתה לי. היא טובה. תשמע, מה היה רואה את הפרקים? מה היה רואה את הפרקים? עם מיקרופן. מה היה מתחממת עליי בבית? אגב זוגיות. רגע, שיר וחזרנו. תחשוב על שיר? אוקיי, יש לי. אוקיי. שיר וחזרנו. אין לי אהבה קטנה לתת לך. אבל אתה יודע למי יש אהבה קטנה? אוקיי. אתה יודע למי יש אהבה קטנה? למי? לבן זיני ועדי אימלבלוי. הם חזרו. הם חזרו, אתה יודע מתי הם חזרו? שבוע אחרי. כן, שבוע אחרי, ואתה יודע מה היה לעדי אימלבלוי במהלך אותו שבוע שהם היו פרודים? יום הולדת. הוא נפרד ממנה ביום הולדת וחזר לאחר היום הולדת. אם זה לא מחשבה גאונית, אני לא יודע מה, כן, בן זיני, יפה. שלח אותה למוסך לטסט. חזר אחרי שבוע. אתה מבין את זה? והם רק נפרדו. אתה יודע משהו, אני חושב, לא יודע, אתה יודע מה אני חושב? שהם עשו את זה רק בשביל היחד. נראה לי שהיא נפרדה ממנו, לא? מה? אני שמעתי שהיא נפרדה ממנו. הוא היה אינטנס, ולא יודע, אתה מכיר כל מיני גיא פינס? כן. כזה מראיינים לך. זה בדיוק הקטע. גיא פינס, בוא נדבר. גיא פינס, אז ראיתי מלא אייטמים על בן זיני. ראיתי עוד אייטם על מיכל הקטנה. כן. ראית שהיה לו יום הולדת? שהיא ויהודה. לא, שהיה לה יום הולדת. כן, כן. מי שלא ראה על מיכל הקטנה היה לו יום הולדת, לילדים שלה היה יום הולדת, והיא דחפה את הראש שלהם בעוגה. בתוך עוגה, כן. מה זה דחפה וכאילו... זה קומי, לא יודע, מה אתם משתגעים? זה קומי, אבל אני יודע משהו... אבל כן, היא דחפה איזה שעה. למה? היא צללה להם את הראש בעוגה. אני אגיד לך מה, שזה יש אנשים כאילו אני מרגיש, שכל מה שהם עושים זה בשביל יח"צ. ואולי אני ציני. יכול להיות. אולי אני ציני, אני מרגיש ככה, כאילו... מיכל הקטנה, כאילו, בן זיני ועדי אימלבלוי נפרדו. מיכל הקטנה ראתה שלא בכותרות, מהר דחפת הילדים שלה בתוך חוגה. אני מת. עכשיו בן זיני ועדי אימלבלוי חזרו. מיכל הקטנה רואה את זה, לא יודע, היא תשים את הילדים בבלנדר. אבל כאילו, יש אנשים שכל... חפת אותה לחומצה. כן, אני מרגיש שיש אנשים שוואלה, אני מעריך אותם, מיכל הקטנה יכול להיות שהיא... בוא, מיכל הקטנה, לפי איך שהיא רקדה שם, מיכל לקחה בקטנה, אבל כאילו לא משנה. היא דפקה בקטנה. כן. אבל יש אנשים שאני מרגיש שכל המהות שלהם זה להיות... יח"צ. כן, זה מטורף. אף אחד לא אומר, בוא הנה, מעניין מה מיכל הקטנה עושה היום. ואיכשהו דוחפים לנו את האנשים האלה כל הזמן, ואף אחד לא יודע, יושב, מה עם בן זיני? אבל כל הזמן דוחפים לנו אותם, אוהד בוזגלו. מה? אתה מבין מה אני אומר? כן. זה אנשים שאתה אומר, הם לא מעניינים אותי. אוהד בוזגלו, אחי. למה אני רואה אותם כל הזמן? וזה מטורף, כי זה מדובר במערך יח"צ אחי של אלפי שקלים בחודש, ושפשוט מפמפם את זה, ואתה אומר בוא, יש אנשים שכל המקצוע שלהם זה להיות מפורסמים, זה קטע, נניח מיכל הקטנה. זה הדרך הכי גדולה שלהם להרוויח כסף כאילו, מה, שאנחנו נהיה כאלה גדולים, זה ככה? אני אגיד לך משהו, מיכל הקטנה מגיעה מהעולם של הילדים, וואלה מעריך את זה. כן, אבל כולם מכירים אותה, הצבא של הסולד אאוט, לא נראה לי צריכה את זה. אוקיי, במה בן זיני טוב?
אני שואל אותך במה בנזיני טוב, שחקן טוב הוא לא, זמר טוב הוא לא. בלשיר, מה? למה הוא בתודעה שלי כל הזמן? הוא פתח פאדל עכשיו, הוא השיר כזה. אוהד בוזגלו, במה הוא טוב? הוא היוטיובר, אוהד בוזגלו? זהו שגם יהיה על יצחקי בתביעה, לא? כן. תבין מה הוא טוב? עזוב אותנו! יא לא מבין הומור אחד. אז כאילו, אבל הוא כל הזמן בתודעה, תמיד זה עכשיו, זה לא בחינם, אף אחד לא... אבל אתה יודע, אוהד בוזגלו, אחי, יש לו איזה 20 לייקים על פוסט, אחי, ויש לו איזה 50 מיליון עוקבים, לא יודע מה עלו שם. זה שוב, זה כאילו, העולם הזה של הפרסום, אתה מבין? הוא לא, אחי, הכל שיט, הכל לא נכון, הכל מוזר, זה... אני באמת, אני מסתכל על הכותרת ואני אומר כאילו, אוקיי, מה אתם רוצים עכשיו? כאילו, זה לא... וזה לא הוגן, כי אנחנו אמנים אמיתיים שקוראים את התחת שנים, ותבואו להופעות, תבואו להופעות. אתם בכם לא תראו כותרת על... לא יודע, עומר אדם, אתה מבין מה אני... אם יש על עומר אדם יח"צ, עומר אדם זה הבן אדם היחיד שאני מאמין שמה שקורה לו זה פשוט כי רודפים אחריו. תראה, עומר... הנה, דמבו מסכים. אדם בקנה מידה... שתיקי אתה. זמר בקנה מידה של עומר אדם, או אתה יודע, כל הגדולים במדינה, וואלה, בסדר, אני מבין, זה סלבל. עומר אדם פשוט כל מה שהוא מפליץ מעלים. זה סלבל, כן. כן, זה לא אייל גולן, כל האלה. אבל יש אנשים שאין להם מהות מאחוריהם, ואני כל הזמן בתודעה שלי. לא, כן, בדיוק. היה את הבורגילים האלה, איך קוראים לה? בורגיל, איך קוראים לה? מי? ספיר, בורגיל, משהו כזה. בובליל? לא, ספיר משהו. רונדלים? יש איזה אחת, אתה רואה, מרוב שאין לה מהות, אני אפילו לא זוכר איך קוראים לה, בטח יגיבו לנו על זה, אבל אתה מבין, זה אנשים שכל הזמן ביחד, אחי, אני לא יודע, אני מנסה לחשוב כאילו... תשמע, אין דבר יותר מפחיד מפרסום בלי כלום. אבל יש מלא כאלה. זה אסון, אתה יודע, זה אסון לנפש, אני לא מבין, כאילו, וואלה, בלי לחשוב שנאה, עם כמה שבא לי קומית לצאת להם על אימא שלהם, מה זה נותן לכם חוץ מבעות במוח? אגב, אני אגיד לך משהו. אתה מבין מה אני אומר? כל אלה שיוצאים מהאח הגדול, הם ביג אחוז שרמוטה, אבל אין להם כלום, אחי. זה ממש ככה, ותשמע, יש פרסום בלי כלום. אחי, זה סתם להתאבד. ויש גם כלום וגם בלי פרסום. אגב, ליאור מושייב, מה שלומך? ליאור מושייב. כלום בלי פרסום. מה קרה? למה באת כזה עייף? לא, היה לי זה עניין. מה, שוב שכבת עם אמא שלך? שמת לב שכל פעם שהוא פה, הוא בדיכאון ממשהו? כי הוא לוזר אפס פוסי פאקר. ניסיתי לא להפריע, כפרה עליך, אתה תמיד מפריע, אוהבים אותך. על מה אתה מדבר? קיצר, אני מפחד מהרגע, שטוק! תפסיק להשתעל מושייב, נו. אני מפחד מהרגע שאתה יודע, המרדף הזה אחרי רלוונטיות. אתה מבין מה אני אומר? כן. כי אנחנו תמיד יכולים לשבור את התקרת זכוכית הזאת עם קומדיה, עם סדרה שכתבנו, עם איזה שיר מטומטם שהוצאנו, כי אנחנו קומיקאים. אבל תראי, כשאני יושב בבית מול המחשב ושובר את הראש על פאנץ', הם יושבים בבית מול המחשב ושוברים את הראש על איך אני עדיין רלוונטי. איך אני רלוונטי? אתה מבין? אתה חושב? אתה חושב שמיכל הקטנה ישבה לפני היום הולדת של הילדים שלה ואמרה, וואי, אני אצלם מלא רילסים וזה יתפוצץ? וואו, שאלה טובה. אתה חושב? לא, אני מה שאני חושב... מעניין אותי אם זה באמת ככה. אם בתוך תוכה כן. מה שאני חושב במקרה שלה, יש סרקולציה חודשית של תשלום גדול מאוד שהיא משלמת ליחצן, ואנחנו לא מדברים פה על 2,000-3,000 שקל, אנחנו מדברים פה על הרבה יותר מזה. סופר סושיאל מן. יחצן ששולח את כל מה שהיא עושה לכתבות, היא גם באותם מקומות כל הזמן. מאקו, גיא פינס, זהו, עכשיו זה כל זה בכסף, זה פרסומות. אז והוא עושה, כל דבר שיש איתה, הוא מעלה לאיפשהו. לדעתי, חלק מהשערוריה של הילדים, השערוריה, זה גם חלק מהמשחק הזה. תראו מה היא עשתה, עכשיו כולם מדברים עליה. אתה יודע, כל דבר שבן אדם... אבל זה דעתי, אולי אני טועה, זו דעתי. כל דבר שבן אדם עושה הוא כאילו לא טוב, אתה מבין רגע מה אני אומר? כאילו, רגע, בוא נפשט את זה שנייה. היא רקדה במולדת של הילדים שלה, נהנתה, דחפה להם את הראש להוגה, הם נהנים, הם מבסוטים, צחוקים של משפחה. כן, נכון. למי פאקינג אכפת? אז איך זה נהיה שערוריה? אתה יודע, אם אתה מצלם יום הולדת במשפחה שלי, אחי, אתה רואה את סבתא שלי עם טוטו חצים, יורה לי על העין, אחי. עכשיו, סבא שלי חונק חתול. שים לב לכותרות. הכי בעייתית שיש. שים לב לכותרות. שים לב לכותרות בכתבה של מיכל הקטנה. מראות קשים לצפייה. כן! מראות קשים! אתה חושב שזה במקרה? 7/10 זה מראות קשים. אני לא אתפלא אם זה מהצד שלה, זה מהצד שלה היה הדבר הזה. זה טרמינולוגיה הכי טיפשית שראיתי. תיצור שערוריה שיהיה דיבור. אבל מה זה שערוריה? דחף את הראש של הילד שלך לגלידה. מה זה מראות קשים לצפייה? אני בבוקר זה מראות קשים לצפייה. אתה בלי חולצה מראות קשים לצפייה. אתה מבין משהו? מושייב ערום, זה מראות קשים לצפייה. מה זה? מושייב בדייט. מיכל הקטנה משחקת עם הילדים שלך בתוך חוגה, זה לא מראות קשים לצפייה. מיכל הקטנה היא כזאת, היא קוקולוקו של ילדים, היא כזאת, וואו, אני משוגעת. גם בו היא קטנה, הייתי חושב שכל שנייה הילדים יעשו לה כזה היפטוס. מצחיק מאוד, הם דוחפים אותה למאפין. דוחפים אותה בעצמה כאילו. דוחפים אותה למאפין, אתה יודע, כן, כאילו בוא. עוגה קטנה. היא יוצאת עם גבר צעיר, אוי ואבוי, נו מה, די. זה משגע אותי, אתה יודע? כאילו,
עזוב את למה לנשים מותר ולגברים לא, כי אתה יודע, כשכל פעם שגבר יוצא בין 40 יוצא עם בת 20, אתה יודע, כל המדינה, הוא לא יכול להשיג מישהי בגיל שלו, אבל שבחורה מביאה צעיר, השאלה איפה לגיטימי הפער? איזה נפצה, איזה בחורה, היא צעירונת. איפה לגיטימי הפער? איפה לגיטימי הפער? יעני 20 שנה זה בסדר, אבל 30... כי אם אני אגיד לאהבה אין גיל אני שמה פדופיל, כאילו, אתה מבין מה אני אומר? כאילו, לא, כל עוד זה חוקי וזה שפוי, וזה כאילו עובד וזה נורמלי, אתה מבין מה אני אומר? כן. כאילו, בתנ"ך התחתנו עם בנות 3, אז אני לא יודע, אחי. אבל אתה אומרים שהמספרים של התנ"ך זה לא המספרים באמת, כן, הם אומרים, זה מספר טיפולוגי. לא, כמו 10 שנים, היום לא יודע, אין מסג, לא... לא, רחל הייתה בת שנה, אתה יודע. אחרת אברהם אבינו היה בין... כן, בין 105. 4,000 כן, ורואה שרה בגן, בואי. לא יודע איך זה עובד בעולם. אחי, קטונתי, באמת, אני לא כזה אדם חכם. בוא, אל תלמדו ממני, בוא, אני לא... הוא טועה ומטעה, עם דף. טועה עם א'. אני לא... זה, אבל כל עוד זה חוקי, זה שפוי, זה נורמלי, זה לא פוגע באף אחד. אתה מבין מה אני אומר? כן. יש זוגות שכזה, יש לי חבר שאמא שלו גדולה מאבא שלו באיזה 15 שנה. אז זה היה לגיטימי. אתה מבין? אז לא יודע, לא יודע, אחי. 15 שנה זה לא כזה, הרבה. לא יודע, אבל עצם מודה שכל הכותרות על זה, ואתה רואה בכלל הקטנה כזה, הוא מחבק אותי, הוא מסניף לי את השיער, אתה יודע, היא כזה התגעגעה לדברים מינימום, הוא לוקח אותי לנשף, אתה יודע. הקטע הוא כזה, יש לך שם משפחה? או שזה הקטנה בתעודת זהות? נראה לי ליטל. כן. ליל מיכל. אני מגיע למשרד דתי, גברת הקטנה. וואי, אם הייתה ראפרית, ליל מיכל, זה מצחיק. טוב. קוראים לי ליל מיכל, אני מטורף. וחייב לפרגן, אחי, ראית אחי רקדה, כפרה עליה, אני עושה רבע התנועה, נשארת לי היד ככה באותה פוזיציה, אתה יודע, שהיא עושה כאלה. לא, גם יש לה שיער, מוטי עושה את זה וכזה, אף לא... רק קרחות כזה, רק... אף לא חתכות מהאור. חושבים שאני הכדור של הדיסקו, אתה יודע, מהתאורה. התפזר לו הגבה. ואז זה הגבות של בוכרי, אני עושה ככה, אני מתחיל להמריא, אתה יודע, זה כאילו, זה כמו מטוס. כתוב שיש ביניהם כמה? 18 שנה הבדל מיכל הקטנה וזה? ולא יודע. בסדר, שיחגגו, מה קרה? העולם הזה מוזר, וואי, ראיתי משהו שיסביר כמה העולם הזה מוזר, לא יודע מי אמר את זה, אם אתם יודעים... יאללה, דברים מוזרים, בוא נדבר. אז תתייגו, מי שיודע מי אמר את זה, כי אני לא זוכר. דבר. אבל הוא אמר... דברים מוזרים. יש בעולם ילד שאבא שלו זה קוונטין טרנטינו וסבא שלו זה צביקה פיק. זה נכון. זה נכון. תשמע, זה רק אותי. אנשים לא מבינים, אבל קוונטין טרנטינו היה במאי ברמה של כאילו... מסתלבטים? שכאילו, הכי גנגסטר בעולם, וצביקה פיק היה הכי זמר... רק שתדע, צביקה פיק. פיקה צביק. פיקה צביק, זיכרונו לברכה. זיכרונו. הוא היה עומר אדם של שנות ה-80, אחי. זה מטורף. אחי. שנות ה-70, כן. אנשים היו יוצאים... כאילו, והוא היה בנגר, אני אומר לך, כאילו, אנשים התחתנו לו, אתה יודע, בהופעות, אתה יודע, מציעים ניסוי, הוא היה כזה עומר אדם של שנות ה-70-80, אחי. זה, כן, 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 אני יודע. אחי, הוא מטורף, זה מצחיק שכזה, יש בן אדם שהאבא שלו זה קוונטין טרנטינו, וסבא שלו זה צביקה פיק, כאילו, הדיסוננס בין האנשים. זה יכול, אין מה... טרנטינו, אחי, ספרות זולה, לא יודע, אחי. וצביקה פיק, זה מת עלול, מת עלול. כן. וואי, לא עולה לי סרטים עכשיו של טרנטינו. חגיגה בסנוקר. מכיר את הילד צ'רלי וחצי. כן. זה כל הסרט הראשון שלו שיצחק אמר לי לראות. אגב, אתה היית בווירג'יניה? במי? בווירג'יניה. הייתי בוויג'יינה שבוע. בוויג'יינה היית, אני זוכר, אבל יצאת... שלי מושל מושייב, סתם. בום! בום, פתאום נכנסת, ייי. כן, בוא אני אגיד לך משהו מהשבוע, אחי, אגב דברים מוזרים. בווירג'יניה תפסו דביבון שיקור בתוך חנות אלכוהול, דבר שמה שחשבתי זה שזה אתה, אבל תפסו דביבון... יכול להיות. כן, הייתה הזקה, הופעלה הזקה בחנות, הגיעו כוחות משטרה, שזה מתקשר גם לסיפור הבא, הגיעו כוחות משטרה, ומצאו דביבון, ששתה מלא אלכוהול בחנות אלכוהול, כי הוא פרץ לשם, שוכב על הגב, מבסוט מהחיים, אתה יודע... הוא חי, פשוט מסטול. כן, ומסטול מהתחת, וכל המשטרה פשוט לקחו אותו למקום, אתה יודע... צריך שהמשטרה עוצרת אותו. דביבון בנגובר, אחי, אני אוהב אותך. יוגה דה גרביץ', יוגה דה גרביץ'. וואנה, דביבון זה אחרי מצחיק, איזה באסה שאין דביבונים בארץ? אין דביבונים בארץ? אין, מה פתאום, זה כזה אמריקאי, לא? באמריקה זה כזה סנאים ודביבונים. נכון. ובארץ זה כזה חתולים וחולדות. באסה, אחי. בא לי שיהיה לי פה כזה דביבון. לא, כן, דביבון הוא כזה חם פה מדי נראה לי בשביל דביבון. מה זה הדבר הזה, נכון? אין לו דביבון בארץ? אין, רקון, אין, אחי, איך בא לי? מה יקרה מביאים פה דביבון? יהיה לו חם או קר? הוא פשוט לא שורד את האקלים
כאילו חם לו מדי פה? חם לו. מה, השיער שלו לא מסתדר בבוקר? חם לו מדי וקר לו מדי, זה אשתי כל זה, מה? אשתך דביבון. זה מסביר למה חשבת שזה פרקי. כן. האמת שחם לי, כן, לא מסתדר באקלים אחי, לא מסתדר באקלים, משתכר בחנויות, עושה פדיחה ונרדם בפוז המביכה. בואנה נדביבון. התבלבלת בחיה, זה לא דובון, זה דביבון. אבל, אם כבר מדברים, מקום שקרוב לליבי בגלל השתלות שיער טורקיה, היה שם מקרה אחי, הייתה אזעקה בבנק, הגיעו כל השוטרים, עמדו עם הפאקינג מגיני שלהם ולא יודע, איך אומרים? באו לפרוץ את הדלת כזה? איך אומרים תעצרו במשטרה בטורקית? גורום השתלום, לא יודע איך אומרים. גורום השתלום, אני לא יודע איך אומרים זה. פרוק שפקוק. ומצאו בפנים חתול, שפשוט נכנס לבנק. חתול שמיילל? כן, הוא בכה? הוא בכה. מצחיק זה שודד, והחתול יו איזה מצחיק. יו איזה מצחיק שחררים את החתול לטבע, ואז אתה רואה את החתול מוריד בשיחה והוא שודד. פרוק כזה טורקי. אבל גם מצחיק שהוא קטן, הוא מוריד את זה ואז יוצא ראש גדול כזה. מה זה סקובידו? תגיד, איפה אתה מביא את זה? כמו בתוכנית ילדים. תבע. חיים בעולם מטופש, הרי חיים בעולם... חתול בא לקחת הלוואה, אתה יודע, אמא שלו אוכלת מהזבל. חתול כזה, מאו, לא מיצי, אין לך להחזיר לנו, אנחנו מכירים אותך, מאו. אוי, שימותו החתולים החרמנים האלה תחת החלון שלי בבוקר. אתה יודע, עכשיו זה תקופה, תקשיבו, חשוב, אנחנו גם חמודים בפודקאסט. תבדקו שאתם עניים בחורף, שאין לכם חתול במנוע. הם נכנסים כיכר, הם נכנסים לאגזוז להתחמם, הם נכנסים מתחת לגלגל. אחי, נשבע לך באלוהים, באור שאני רואה, אני ואמא שלי נכנסנו לאוטו, ואנחנו שומעים מהמנוע, פותחים רואים את האבא שלהם, ואתה רואה את האבא שמחופש לחתול, אחי, הם נכנסים לך לאגזוז, הם נכנסים לך מהגלגל, לפחון של האוטו, יושבים שם להתחמם, עכשיו אם אתה מניע, אני לא אפרט. וואו. איך אני אמור לבדוק אם יש חתול בתוך האגזוז? תן מכה לאוטו, לפני שאתה בא לאוטו, לפני שאתה נכנס לאוטו, תן איזה צ'פחה לאוטו, אם אתה שומע, מיאו, או כזה רקון, או איזה רקון שעושה לך כזה, איזה סט ליאבל. אז אני יש לי רקון. שישי התחלנו. עם האחים. נאורה יא רקון. זה שתי דפיקות על המכסה מנוע. באמת? כן. וואו. או שאתה מניע כזה לצפור, לא יודע אחי, העיקר להיזהר, לא יודע, לפני שאתה מניע. אחי, אני אומר לך כמה פעמים היה לי, וואי, אלוהים בצבא. זה לגיטימי? זה ידוע הדבר הזה? כן, אחי בצבא, וואי, זה קצת קשה. עכשיו כל מי שמעצבן אותי, אני בא לו למנוע, בום, בודק של חתולים. זה קצת קשה, אני אנסה להיות מתוק עם הסיפור הזה. כמה זה קשה? שכול? הוא מעורב בו מוות של חתול. היינו בצבא, בלבנון, עשינו סיור, עכשיו, אחד מהאמרים, אנחנו כל הנסיעה נוסעים, ומסריח באמר, וסופה, אין באמר חלון, אתה לא יכול לפתור, הוא משוריין, אתה יודע שלא יראו לך RPG עליו, אין לפתוח חלון באמר, ויש ריח אחי, של גופה אחי באוטו, וכל כזה, פרחי הפלצת, פרחי השמן הפלצת, כמה מסריחים הנודים שלך, שמבלבלים אותם עם ריח של נבלה. זה בתקופה שהיית נזה. כן, לא, אבל אני כאילו, ואני אומר להם, זה לא אני, פרחי הפלצת, לא אני, אתה יודע, מריחים לי את התחת כמו תינוק, פרחי הפלצת, זה לא אני, מריחים לי כמו הטיטול, פרחי עשית, אתה יודע, פותחים לי את הטיטול כזה באמר, ואז עצרנו, פתחנו את המושיקו מכסה. וואי. ראינו, בוא נגיד שזה היה חתול פעם, אני לא אפרט. תקשיב לי טוב. וזה היה מראה קשה. תקשיב לי טוב. כן. לי לפני שבוע, לא סיפרתי על זה, אני חושב, מת לי עכבר כזה בתוך המקרר. מה? כן, הוא נכנס מאחורה לאיפה שהמנוע, ואיפה שהמיכל מים. אוי ואבוי. מאחורי, לפני מיכל מים, זה מקום שגם כן לא רואים אותו כשפותחים את המקרר, הוא נמצא בתוך העניינים. אוי ואבוי. פתאום אני מריח נבלה. עכשיו אתה זה הקוטי. בוא'נה, ואשכרה, הייתה בטוחה שזה אני. אני מת. הריח, כמו שעשו לך. מוטי, מה זה? תמיד באים לגבר. מה? יש לי באמת, כאילו, כמה גרוע אני, כאילו, כמה מה אני אוכל שהנודים שלי? שאת חושבת שריח של עכבר מת זה אני, לא משנה. שבאת הבשר טרי? לא. התקלחת אתמול, שאלות מעליבות כאלה, אתה יודע, אני... מוטי, מה אכלת? אתה רואה שם עכבר עם איקסים על העיניים. כן, אתה גם מסריח וגם אימפוטנט, כאילו, למה? מצחיק שהעכברית באה לעכבר, מה אכלת? והוא מת בכלל. אז אני מתחיל לפרק את המקרר, אחי, ואני מריח כבר משהו בפנים, וכל פעם אתה מוציא עוד חלק ועוד חלק, אחי, זה לזרוק את המקרר, אני הייתי מתאבד. אחי,
בסוף הוצאתי את זה עם כזה, אתה יודע. צריכים פעם לשחק עם זה עכשיו. אחי, אני מראה לו, אתה רוצה לא להראות לילד שלך את הדבר הזה, ברור. אז הוא לוקח את זה בתוך קופסה, הוא אומר לי, אבא, מה זה? אני אומר לו, זה מתנה. כן, אני רוצה לראות, אי אפשר, פשוט לראות מה זה, עכבר מת, אני רוצה לראות. טוב, כך, תראה, מסתכל, והולך, מה זה הילד הזה? ככה זה נראה. מה זה הילד הזה, אחי? אני לא מצליח... לא יודע, אבל אתה יודע, הייתה לי ילדות מלאה במוות, וכאילו אצלנו זה היה... מה? לא, נחשפתי למוות בגיל מאוד צעיר. של מי? משפחה כאילו? כן, משפחה, אנשים, אתה יודע, חיות. לא בכזה של ג'פרי דאמר שאני כזה באתי לחתול כזה. נחשפתי למוות בגיל מאוד צעיר, כאילו. צריך את החתול. לא, אני חושב ש... כן, נראה לי אתה עודדת את המקרה. לא. יורה באנשים בבנק עם חתול. אני בחתול כזה, כל ספרות זולה. הייתה לי ילדות לא קלה, רצחתי את כל ההורים שלי, כאילו מה, את כל ה... כמו בטמן. אני בטמן העני. אני בטמן כזה עם חובות. לא, אני כאילו... לא, אני לא אכנס לכם לדברים עצובים, אבל ראיתי מלא מוות שהייתי קטן. גם אני, כן. אתה מבין מה אני אומר? ולא יודע, זה כזה, פשוט הכניסתי לתודעה כזה שהחיים נגמרים מתישהו. חכה שיהיו לך ילדים, אחרי איזה שאלות הם שואלים אותי, שואלים אותי איפה אבא שלך, ואני אומר כזה, הוא כבר לא פה, איפה הוא? הוא כבר לא בעולם שלנו. איזה עולם הוא? בעולם הבא? איפה העולם הבא? יש מישהו בשם יובל הגנן מותק, הוא עושה גם סטנדאפ, חמוד כזה. בסוף נפתח הפצע שלי על זה, הוא מת! הוא מת! הוא כבר לא פה! הוא מת! ובר, והולך כאילו מה? תפגין רגישות. מכיר כזה, כי הוא מדבר איתי, והולך אתה כזה. כן. מה? כי ילדים דופקים לך את המוח, כי הוא פה. אתה פותח את המקרר כזה, איפה הוא? לא אחי, יובל הגנן הזה, אבא שלו נפטר, והוא בא לגן, והגננת אמרה לו, הגננת הראשית אמרה לו, תיזהר לדבר עם הילדים על מוות, תפתח את זה, אצלנו בגן לא מתים בגן אצלנו, אין מוות בגן, אצלנו פה חיים למנצח, אתה יודע, כל מיני שטויות של גננת, והלכה לעשן, מכיר? אצלנו לא מתים. אני הולך לקבל סרטן מאחור. אתה יודע כזה, ואז הוא נכנס. עכשיו ילדים, אתה יודע, יש להם אבות, רילס, המייט, אינסטגרם, אתה יודע, זה דור שמודע. אז ילדים בני 3-4 באים אליו, יובל, אבא שלי אמר לי שאבא שלך מת. זה נכון? אבא שלך מת? איך שהוא נכנס לגן? והוא כזה, לא, מה פתאום? וזה כולם, אבא של יובל מת. הוא מת, אתה יודע, כזה. ואז הוא הגיע למצב שהוא כזה אומר להם, הוא ניסה לצאת מזה, אז הוא אומר, מה אתה חושב שיש אחרי המוות? אז אתה כל ילד אמר כזה, אתה הולך לג'ימבורי של הילדים המתים, אתה יודע כל מיני שטויות כאלה, וכזה התחיל שיחה על מוות. אני חושב שזה חמוד, אחי. אני חושב שצריך לדבר עם ילדים על מוות. אני פשוט הסברתי לו שיש דבר שנקרא העולם הבא. של כל העולם שלנו. להביא לו תקווה קטנה, שזה לא נקווה גרוע. ואנשים שעוברים מהעולם הזה לא רואים אותם יותר, והם בעולם הבא. ואיפה העולם הבא אני לא יודע, מה קורה שם אני לא יודע, אף אחד לא יודע, אולי אחד נדע. זה כאילו, אני מביא לו את זה והכי חמודי שאני יכול. לא יודע, כי קשה לי עם ההורים האלה שכזה, אבא, איפה רקסי? רקסי רץ בעולם הקרבים עכשיו. ואז הוא מקשה עליך, אחי, הוא רואה ג'וק מת, הג'וק הזה גם בעולם הבא, למה? מה, הוא עם רקסי? כן, לא יודע, אני קטונתי מלהבין, אבל כן. לא יודע, תסביר לו שוואלה, אנשים מתים, הם לא יהיו יותר, הזיכרון שלהם תמיד יישאר איתך, תחבק אותו, תאריך אותו, והפוך, תאריך את החיים כי הם נגמרים. החיים שווים יותר, כי הם נגמרים. כפרה עליך, יא עוגיית מזל. אתה מבין מה אני אומר? זה היה הדבר הכי עמוק ששמעתי אותך אומר אי פעם. מה את מראה לנו? לא, יש מחקר חדש שיצא. מחקר חדש. אז רגע אחד נושא אחר, שיר וחזרנו, יש לך שיר? יפה. נושא אחר, מחקר חדש קובע שאנשים שהולכים לישון מאוחר, כן? עם רמת בגלל זה אני גאון. שישנים מאוחר יותר או ישנים פחות בלילה? מאוחר יותר. אנשי לילה ינשופים הם בעלי איי-קיו גבוה יותר? האמת שזה ידוע נראה לי. אני לא יודע, במחקר. מחקר שנעשה על ידי 1,000 מבוגרים, חקרו 1,000 מבוגרים בלונדון וגילו 26,000 מבוגרים חקרו אותם. וואו, זה המון מבוגרים בלונדון. אני לא יודע, לדעתי כאילו, אתה אדם של בוקר? אתה יודע שאני מה זה אדם שמח בבוקר? באמת? אני לא כאילו אני קשה להעיר אותי, זה בוקס לפנים, זה לנער אותי, קשה לי לקום, כי עד שאני נרדם, ועד שאני... יש לי שינה מאוד מוזרה, או שהיא עמוקה, או שהיא כלום. אתה מבין מה אני אומר? או שאני ישן עמוק ברמה של טיראבי, ואני נוחר, או שזה ברמה של כזה... אתה תלך כזה לידי. מי זה? מוציא שטגן. אין אצלי משהו ספציפי. לא יודע, אבל כאילו אני ישן מאוד מאוחר. לא, אני בבוקר... 5, 4, 6 בבוקר. אני בבוקר צריך זמן הטענה. כאילו, אני ישן כבר איזה 5-6 שעות בלילה, אבל אני צריך זמן הטענה. כן, יש לך 5-6 שעות? כן, כי... אני פחות מ5. כל לילה?
כן. אני לי ברירה, כי אני חוזר מהופעות ובדברים בשעה 2 בלילה. אתה מבין, עד שאתה נרדם 3, כתבת קצת, ועכשיו הילדים קמים ב7 בבוקר, אז צריך לקום איתם. זה גם 4 שעות בכיף. אני מגיע כולי לגננת, אתה יודע, ככה, אחי, עיניים אדומות. ואז אתה דופק איזה שנצון במשך היום. משתדל, כן, אני יש לי פודקאסט איתך ואז כוס רב בגרס. אבל בסדר, מה קרה? פרחי אמר שהוא יושן פחות מ5 שעות, נכון? פרחי אמר שהוא יושן פחות מ5 שעות. אז יש עוד מחקר שקראתי עליו היום, כן. אנשים שישנים פחות מ6 שעות, תהליך ההשמנה אצלם עובד יותר. אנשים שישנים פחות מ6 שעות, תהליך ההשמנה שלהם יותר חריף, כלומר משמינים יותר. פרחי, זה מסביר אותך? וואלה, זה באמת מסביר אותי. כפרה עליך. את בטן של שינה קטנה. אנחנו ישנים קצת בטן, בגלל זה את גדולה, לא כי אני אוכל נאפיס ב4 בבוקר. לא קשור, זה בגלל השינה. זה כי אני לא ישן טוב. כן, כן. אני לא ישן טוב, בגלל זה היא גדלה. תשמע, זה הגיוני, כי אין לך זמן כזה, איך יצחקי אומר, מלוטונין, אתה יודע שאתה כזה משתקם בלילה, אין לי זמן שיקום, הבטן פשוט נשארת. וואלה. חייב להיות. אז איך אתה מסביר אותי? לא יודע, מוטי אחי, אין לי מושג, אתה פאקינג סייטמה, אני לא יודע, הוא גיבור על, אני לא יודע אחי, אני באמת לא יודע מה זה החומר שקורצת ממנו, כולך ורידים ושרירים, אני לא יודע. עניין העולם, לא, זה, אני יודע, אולי זה, אבל תראה, העניין הוא כזה, אני חושב ש, כן, אתה אוכל בלילה? כן, זה הכי קשה אין, כי אני לא אוכל בבוקר. אוקיי. ואז צהריים אצלי תמיד מתעכב, האוכל תמיד בין 3 בצהריים ל8 בערב, זה ארוחת צהריים שלי בערך. וואלה, אוקיי. ואז אחרי ההופעה, אתה אוכל ערב בעצם. אוקיי. אתה מבין מה אני אומר? כן. כאילו ארוחת ערב שלי היא כזה אחרי הופעה. וואי, נכון, לא חשבתי על זה. אבל לפי השעות שלי זה הגיוני. החלק הקשה, הבאמת קשה, זה להיות, שאתה מגיע בהופעות, שנותנים לך שם, אתה יודע, גם את המאכלים הכי לא בריאים בעולם, אתה הולך למקום שלה, מפנקים אותך, אחי, אתה יודע, צ'יפסים ודברים. אתה בפקטורי, מקום של אבא, פתאום אתה אוכל פיצה, המבורגר, המייד, זה. כן, אז זה החלק הקשה, אבל... כן. בסדר, בסוף אחי אתה תגמר כמו יצחקי, תבוא עם תמר מג'ול. האמת שאני מצאתי קצת בריחות. אדממה, אתה יודע, זה סויה, זה כזה חלבון. נכון. אדממה זה כזה, מה יש על זה? לימון ומלח גז פה ושם, אתה יודע. זה לא כזה ביג. שותה זירו, שותה מים, אתה יודע, הצלחתי להוריד 8 קילו בזמן האחרון, אז כאילו, הכל טוב. שיהיה ברר, זה בפקטורי לפני איזה חודש, היה שם עכבר מאחורה. הוא פיזר בכל הזה מלכודות עכברים. פיזר שם, לפני חודשיים. פיזר שם כל כך הרבה מלכודות עכברים, אחי, אני לבד נתפסתי ב4. אבי נתפס איזה 10 פעם, אחי. המלכודות האלה עם הדבק. הם תופסים את אבי, אחי. ואז פתאום משהו ננעל לי על הרגע. ואז אתה הולך ואתה מנסה, וזה נדבק לך לרצפה. אחי, אני לא יכול ללכת, וקוראים לי, ואני כבר, כולים כזה, אני מנסה להתנגש בי. אתה יודע בכמה ברים זה קרה לי? שאני נתפס במלכודת עכברים? הצהובה הזאת, זה כזה דבק, מי שלא מכיר, זה דבק צהוב על הרצפה, ומה קורה? העכבר רץ על זה, בגלל שהוא קטן שהוא נתפס על זה. עכשיו, בן אדם גדול לא נתפס על זה, זה פשוט יוצר לו דבק בנעל, והוא פשוט כל צעד לך שומעים, וזה הורס לך את היום, אחי. זה בלתי נסבל. זה הרס לי נעל, זה הרס לי טבע נאות. ואמא שלי, לקחתי לאסי את ה... איך קוראים לזה? איך קוראים לנעליים האלה של הסאחים? ממש. בירנשטוק. בירקנשטוק. הלך לי בירקנשטוק. זה לא מחנה השמדה? לא, זה בירקנאו. בבירקנאו לבשו בירקנשטוק. איזה שם לא קשור, אני לא מכיר, איזה שם לא קשור לזה לנעל, אחי זה נשמע כמו מחנה השמדה. זה נשמע כמו. יש לכם אולי נייק או אדידס או בירקנשטוק! אני רוצה בירקנשטוק! יש לי מתה בבירקנשטוק. מה זה? זרקו על הנעליים. מה? זה נעליים לא זולות ויש עליהם ביקוש. אז הלך לי בירקנשטוק, וזה אמרתי, זה אסי הביא לי בירקנשטוק מחול, נעליים שלו דרך אגב, הוא הביא לי, אחי, אני נכנסתי לבר, לא חשוב שמות, פאצ'ו. צריך לבדוק עם בירקנשטוק, אם לקרוא לנעל בירקנשטוק זה לא הכחשת שואה, אני לא יודע מה זה דבר הזה. מה שמייצרת נעלי טבחים גם כן. בירקנשטוק? בירקנשטוק. הם ידועים כאילו? מושב אוהב להיות טבח. מושב הוא כמו הבחור מרטטוי רק בהודי. צלח לי בירקנשטוק 500 שקל בגלל מכולת עכברים. תשמע, אני בחיים לא בזבז 2,000 שקל על נעל. תקשיבי לי טוב, הסיכוי היחיד שאני יוציא 1,700 שקל על נעל זה אם אני נשאר בבית והיא הולכת במקומי למקומות. אני מת. זה הסיכוי היחיד שאני יוציא ככה בכסף על נעל. היא מוציאה הולוגרמה של מוטי והולכת לאירועים. לא מעניין אותי, 1,700 שקל על נעל? מה? אם יהיה בסילון אז כן. אם יהיה בסילון, אם יתאמרי. זה יופי, סיימת טיול. כן, זה כמו נעלולי פלא שהיא מדברת איתי פתאום, אתה יודע, זה. מצחיק מאוד. מה אחי, להוציא על נעל אחי? איך אנשים מסוגלים? אתה יודע איזה זול אני מתלבש? אתה, כן, אתה... תקשיבו, יש לי חולצות של דלטה, ממליץ בחום, אחי, כותנה, 100% כותנה, יש לי 40 כאלה, סבבה? מכנסיים הספציפית, אני לא אומר מכנסיים האהובים עליי, אבל זה אבא של אופק הרזה רצח, אז הוא הביא לי את כל הבגדי שמנים שלו. תשמע, אתה מכיר... הוא הרזה רצח, הוא נראה אש,
ואני הרווחתי מכנסיים. אשתי עכשיו מתלהבת מהמקומות האלה של המחזורים, אתה יודע ששמים בגדים כאילו לקחת פשוט במקומות. היא נכנסת, לוקחת. אחי, חזרה אלי הביתה עם גופיית פוטבול, אני לא יודע, כאילו דברים אחי, מנהלי פקקים, אני לא יודע מה זה, אבל בסדר, חסכוני אחי, אני בעד לחסוך זה טוב, זה עיקרון בוכרי עתיק. כן, לא יודע, אני בזבזן השטויות, אתה יודע? על מה אתה בזבז? בוא נגיד, קניתי גרביים ב-500 שקל. לא אחד, לא זוג אחד, קניתי 12 זוגות. הרגע אני עושה נאום שלם לזה שאני לא אשקיע בנעל, קנית גרביים ב-500 שקל, תגיד לי, גרמי אתה סנטה קלאוס, גרביים ב-500 שקל? קריסמס עוד מעט. מה זה גרביים 500 שקל? מה, אתה עץ אשוח? מה זה 500 גרביים 500 שקל? עץ קשוח. לא, הייתי צריך, אני אוהב גרביים של נייק, ארוכות. תגיד לי, אגב, אמרת, אסוציאציות, תמיד שעברו לי בראש. כן. עץ אשוח, עץ קשוח, חדר אשוח, פרסומות ביוטיוב, טאי צ'י. גם אתה מקבל את הפרסומות האלה לטאי צ'י ביוטיוב? טאי צ'י ביוטיוב? כן, יודעים מה אני מתכוון? Do טאי צ'י walking and look just like me. בן אדם גוף מושלם בין 60, ואז אתה רואה, למה אתה רשום? לא אדם אמיתי עשוי ב-AI. אתם מראים לי דוגמן פיטנס שעשיתם ב-AI ומבקשים ממני לעשות את התרגול שלו? מה, אתם מטומטמים? מה זה הדבר הזה? מה זה העקיצה הזאת? רק אני מקבל את זה? מושב, אתה יודע מה אני מדבר? לא, בונה, אתה מבין את זה? קוריאני מגעיל בלי חולצה, I do tai chi walking 1 hour, וזה AI. אתה מבין את זה שאנחנו בדור? אנחנו בדור שיכול להיות לך פרסומת שכתוב, המציג אינו בן אדם. הוא אינו בן אדם! כאילו פעם זה המציג אינו רופא, המציג אינו בן אדם. מה יש לי ללמוד? הוא רובוט. מה יש לי ללמוד עצות פיטנס במודל AI? ברור שהוא מושלם, הוא AI. אתה יודע שאנשים עושים כסף על דוגמניות AI, כן? מה זה? דוגמניות AI יש היום. כמו שפעם היה כזה, תעשו דרופ שיפינג, זה הרבה כסף, אתה מכיר את זה? דוגמניות AI? אז היום יש מקצוע, אנשים עושים דוגמנית AI, יוצרים אותה מאפס, אתה יודע, דוגמנית, אני כבר שנים טוען שנטע לך מיסטר... ויוצרים לאונלי פנס. אני שנים טוען שנטע לך מיסטר לא אמיתית. אני בעיניי לדעתי מודל AI, נטע לך מיסטר, היא יותר מדי מושלמת. גם רמי גרשון לא אמיתי. פעם נגעת בה, פעם ראית אותה, פעם מיששת אותה, פעם רכשת אותה, לא. נכון? היא לא אמיתית. נגעת ברמי גרשון פעם? כל יום. גם ליד רמי גרשון, אני אוהב אותך רמי. סליחה רמי. לא, פשוט דוגמניות פשוט אוהבות שחקני כדורגל ולהפך, כי הם כזה חולקים אותו שכל. השבוע הפקדתי גול, השבוע הלכתי עם ספר על הראש. תקשיב לי, אתמול בהופעה שלי... למה הם לא עשו עם סטנדאפיסטים? אתמול בהופעה שלי הגיע אחד הכי כדורסלן, 2.20. ב-2.20 השעה או 2.20 מטר? 2.20 הגובה וחברתו 1.92 מטר. עוד דפק. תבין אני אומר לך? תבין איזה גודל זה של אנשים? אתה מבין שאני מגיע לו לביצה? תקשיב לי טוב, אם היו יושבים שורה ראשונה זה הכי אנוכי בעולם, אנחנו יושבים אף אחד לא רואה כלום. וואו, אתה יודע שזה כאילו קרה לי בקולנוע שישב מולי בן אדם מטורף שהוא גם גבוה למות והוא באמת הסתיר לי. אם אתם גבוהים מוגזם אל תשבו מקדימה. לכו אחורה חרות אחי, תחשוב שיש בקולנוע גם זה מסודר לפי גובה שבכוונה גם יושב אדם גבוה מולך, יש את הנמיכות הזאת שלה ועדיין הוא מסתיר, הוא עדיין הסתיר לי אחי, הוא עצום וגם היה לו שיער גבוה, יא זבל. בסוף אתה עולה לו הייתי אתמול בסטורי של הפאצ'ו שישב איזה אחד איזה 2 מטר כן. מטר משהו, איזה אחד גבוה. בפאצ'ו אתמול מישהו איזה 2.50. הוא עומד על הבמה, כאילו, אחי, הוא מתכופף, הוא לא יכול... הוא לא מגיע לתקרה. אתה לא מכיר שגבני נכנס לחדר אומנים בפקטור וזה, מה קורה? ואתה רואה אותו, מעקם את הצוואר, כי אם לא הוא נוגח לארז במנורה, וארז צריך להחליף. אתה יודע? אחי, אנשים גבוהים דופקים לי את המוח. איך אתם חיים? אחי, זה גודל, זה גודל. גם בנות אוהבות, מה אתם אוהבות בגובה? אני באמת שואל, המרחק, נכון, זה לא סקסי? הנה אישה שאומרת שגובה זה לא סקסי. לא דוגמה, יצאתי מושייר. בסדר, את יוצאת עם גמת גינה, הוא נראה כמו דן חסכני אחרי דקה במיקרו. אני לא 1.60 מטר, יבוא לי מישהו 2 מטר, אני אגיד לו, אתה רוצה לדבר איתי, תתקשר. לא, אחי, אני חושב שזה מוזר, אתה יודע שאני יצאתי עם מישהי יותר גבוהה ממני, יצאתי עם מישהי 1.86 מטר. אני 1.74 מטר. אוקיי. היא גבוהה ב-12 סנטים. היא באה עם איירפורס גם באותו יום. אז היא הגבירה אותו בעוד 2-3 סנטים, ואני הייתי עם כפכפים. אחי, הייתה גבוהה, ברמה שאנחנו מחזיקים ידיים, הלכתי את הבייס פלנט, אחי, אנשים הסתכלו עליי, כאילו הם זיהו אותי ואמרו, what the fuck, פרחי, כאילו זה מה שעובר להם בעוד. אני החזקתי לה את היד, ותחשוב שהיד שלי, היד שלה פה, והיד שלי פה. אז אני הייתי צריך להרים את המרפק, כדי להחזיק לה את היד. אתה יודע מה משפיל גם? אני הלכתי איתה ככה. ככה, וואו, זה הכי מוזר בעולם. יפהפייה, אבל what the fuck, אחי, לפעמים יש לך חברה גבוהה, אז מחבק אותה כשאתם יושבים. ואז אתם קמים. ואז אתה קמים, והיד שלך לבד עושה את זה. וואו, אני מת. אתה מכיר את הנכות הזאת שפתאום היד שלך עדיין לכתף. היא נעמדת ואז אתה תלוי עליה. אתה לא רוצה להוריד את זה כמו טמבל, אתה פשוט הולך איתה כמו איזה... חונק אותה. לא אחי, באמת הייתה גבוהה, כאילו, לא יודע, כי גם היא שאלה אותי, מפריע לך גובה. ואתה לא רוצה לצאת פוסי, כזה גבע כזה, שים עקבים, מה קרה? שים עקבים. מה הבעיה שלך? למה אתה גזען? שים עקבים. וואי, אחי, אני לא יודע, זה מפריע?
היה מפריע לך אם היית כאילו יוצא עם מישהי 2 מטר? פצצה, הטעם שלך למות, האופי שלך למות, 2 מטר. אתה 1.80 מטר, היא 20 סנטימטר מעליך. יאללה, צחוקים. לחיים. היית מצליח לצא איתה? תראה, זה עוזר. זה עוזר. יכול להביא לך את המשקה נכון, לא תמיד אני מגיע מלמעלה, לא תמיד אני... זה עוזר. אוקיי. זה היה מפריע לי, זה לא היה מפריע לי, אבל זה... לעשות לך סכמך בהופעות כזה של... אבל זה צחוקים, אחי. בהופעה שגבוהה ממך בראש, אתה יוצא איתה... בהופעה של גרינדיי, עושה לך כזה על הכתפיים. אתה כמו ילד קטן, תודה. האמת לי זה לא היה משנה, לי, ספציפית לי זה לא היה משנה. כן, אבל אני מבין את הקושי. לא יודע, הגבר רוצה להרגיש גברי, אתה יודע, ואישה רוצה להרגיש נשית, ונראה לי בגלל זה שהוא גבוה... אגב, נשית גדולה לא אומר שהיא לא נשית, כאילו, אתה מבין, אני אומר, זה יכול להיות שהיא הכי נשית בעולם, פשוט גבוהה. זה לא, אני חושב שאם עכשיו יש ויכוח בבית, ואתה כזה, אני מצטער, אבל אמרתי לך שאני אשתנה, אז אני חושב שאתה פשוט, תיזהרי ממני, קטן, תיזהרי! אתה לא יכול להרביץ לה, אתה לא יכול להרביץ לי, היא עושה לך כזה. אתה קופץ על הפנים, אתה לא מגיע לה לפרצוף. מתבלבל איתה בנעליים, פתאום זה ענק, אתה יודע, לא יודע, אחי, יורד לך גבריות, אתה מבין? אני איך איפה זה מפריע באמת. אתה רוצה עכשיו לצאת רומנטי, סבבה? אתה מרים אותה על הכתב ואומר, אני מכניס אותה עכשיו לדלת והולכים למיטה. צורח. בום, דופק אותה במשקוף, בום, דופק אותה בארון, בום, דופק אותה בזה, אחי, זה בעיה. וואי, זה קרה לי בצבא אתה צריך להתכופף, ואז אתה פה גם פורק חוליה בשביל להכניס אותה בדלת, אתה יודע. אחי, זה קרה לי בול אותו דבר שהייתי בצבא, עשו לנו פעילות במעלה, אתה יודע, בעזה הקטנה, והפילו את חבר שלי פצוע, איזה אחד צרפתי, 2 מטר 10, עצום, אחי, יונתן עמיאל, צרפתי כזה, הוא נופל פצוע, אמרו לי, מה אתה מחכה? תרים אותו, הוא פצוע. אחי, דילגנו מבית לבית, אני מרים את יונתן עכשיו, כאילו, הייתי סוס בצבא, עכשיו אני שמן 0, הרמתי אותו, והוא עצום, אחי, הוא ארוך. אחי, אני רץ איתו בדלת כמו מפגר, ואז אתה שומע את הראש שלו נכנס בדלת, ואתה שומע, איי, כוס צלברם, אתה שומע צרפתי, ואתה שומע אותו, אתה שומע את זה שמדריך את התרגיל, הוא עושה כזה, לא, לצד, ואז שומע כזה, אני מסתובב, שומק לו את החול, אז אתה חושב יש לך בת זוג, אחי, ואתה פשוט... הוא נהיה גם פצוע ראש. אחי, אתה יודע, הוא באמת נהיה פצוע, לא צוחק, אחי. דפקתי לו את הראש, הוא היה עם קסדה, אחי, וזעזעתי לו את המוח, אחי. תחשוב, מעלה זה הכל בטון, ואני רצתי מהר לדלת, ואז אתה שומע... אבל אני שמח שעלה הנושא הזה של פערים בגובה, וכאן דיברנו על פערים בגיל, כי בכלל אני חושב שזוגיות עם פערים זה לא פשוט. זה לא פשוט, ודיברנו מקודם על בן זיני והבת זוג שלו, עדי אימלברג, דיברנו הרבה על זוגיות הקטנה ועל הבת זוג שלה שגם מבוגרת ממנו, ואני חושב שאפילו יש לנו שיר על זה. יש לנו שיר על זה. על מה השיר? על פערי גילאים בזוגיות. פערי גילאים בזוגיות, רבותיי. בין אישה לגבר, דרך אגב. בין אישה לגבר, כאשר האישה היא המבוגרת יותר והגבר הוא הצעיר יותר. סתיו, האם אתה מוכן? האם אני מוכן? אני נולדתי מוכן. מה זה הביטוי המוזר הזה נולד מוכן? אתה רואה תינוק, כמעט נולד מוכן. איפה זה? תן לי את זה. אבא, אני מוכן. מה? אני מוכן. טוב, אתם מוכנים? כן. שיר וחזרנו. שיר וחזרנו, הפעם באמת. בזמן הנכון, הזוגיות באבדון, כשהיא סילמה תיכון, הוא התחיל את הפוטון. ההפרשים האלה מוגזמים, נגמלה מאישון, והוא התחיל גזים. דריל שונה הפרש, זה הזיה, היא הדריכה אותו בקייטנה, ואולי בעוד כמה שנים יסיים את התואר ויחליף לו חיתולים. נגעת בנקודה. בכיתי. אני בכיתי בפנים. אני בכיתי בחוץ. כן, ומושב כרגע בוכה בחוץ גם, אבל הנה, בבקשה. הוא העיר את סופי, יופי. סופי. תודה רבה שצפיתם בעוד פרק של טועים ומתאים. היה מרגש, היה מרנין. הוא היה מוטי אהרונוביץ'. אני עדיין מוטי אהרונוביץ'. אני הייתי סתיו פרחי. הוא עדיין סתיו פרחי. יש לו הופעה ב-31 לדצמבר, סילבסטר, גני תקווה, אחים שלי תבואו, הולך להיות כיף גדול. לא כזה יקר בשביל המוצר שאתם מקבלים. טירוף של מוצר. כפרה, תודה סתיו. סטנדאפיסט אחד המצחיקים בארץ. תודה אח שלי. אם לא הכי מצחיק בארץ. והוא כנה. והוא קרח! שזה מטורף! ואני לא אבין עוד פעם, תפסיקו לבלבל אותי איתו כל פעם. הוא גם לא רודי סעדה. הוא מוטי אהרונוביץ'. לבטל אתכם הקרחים האחרים. כן, אני אוהב אותך מלא חברים שאתם תהיו איתנו גם בשבוע הבא, אוהבים אתכם מלא, ביי. יאללה ביי נשמות.
טוב.